Bezat Hashem, Shem Yichud Kudsha Berech Ushkente. התחלנו במאמר חדש שעוסק בתפילה. אמרנו שהתפילה זה בעצם להשוות את הרצון האנושי של המתפלל, רצונו של האדם, אל הרצון העליון. הרצון זה ספירת הכתר. הכתר הוא בעצם בחסידות הרצון האלוהי, הרצון העליון, ואנחנו צריכים להפוך את הרצון לצינור. זאת אותן אותיות, זאת אומרת שאנחנו בעצם צריכים להיות בתפילה שלנו, תפילה זה במלכות, ולכן התפילה צריכה להפוך את הרצון לצינור, זאת אומרת שכל השפע שיורד מהאינסוף עובר דרך האדם עצמו כדי להשפיע לכל הבחינות שמסביב. זה יכול להיות אדם פרטי, זה צריך להיות, אבל זה אדם שנכלל בכנסת ישראל. כך הוא מעביר בעצם את כל התפילה. זאת אומרת שכנסת ישראל מקבלת מהאינסוף ומעבירה לכל אומות העולם ובכלל. אז כל מדרגה שאנחנו נוגעים בה בתפילה, בעמידה, למשל אתה חונה לאדם דעת, אז אנחנו מקבלים מהדעת העליונה, מהדעת האינסופית, והדעת הזאת מתרכזת, מתנקזת אל תוך המתפלל, וממנו הלאה. כלומר, זאת הכוונה הכללית של התפילה. אנחנו לא עולים, אנחנו פשוט מאפשרים לאינסוף לעבור דרכנו כמה שאפשר. ולכן זה נקרא להעלות את הניצוצות, את הרפח ניצוצות, את כל השאיפות שלנו, את כל הרצונות שלנו אל המדרגה העליונה, כדי שהפתיחה של הפה של האדם, כן, השם שפתי, אדני שפתי תפתח, אתה פותח לי את השפתיים, כלומר אתה מנבא אותי. זאת אומרת שהתפילה היא קרובה מאוד לנבואה. ופי, כן, יגיד, מה זה יגיד? ימשיך את התהילה שלך. זאת אומרת, תהילתו עוברת דרך הפי, זה נקרא יגיד. ולכן צריך להיזהר מאוד בתיבות שאנחנו מוציאים מהפה שלנו, כי בעצם כל התורה וכל התפילות, הכל שמותיו של הקדוש ברוך הוא, והכל רק צירופי שמות שיוצאים מהתפילה, והקול הפנימי עובר דרך הדיבור האנושי. משה ידבר והאלוהים יעננו בקול. ולכן זה נקרא לשם ייחוד קודשה בריחו ושכינתה. שם הוויה י' כבבקה ושם אדנות. כי קול זה בזעיר אנפין, שם הוויה והדיבור במלכות. ולכן אחר כך בניין הזה יורד. עכשיו אנחנו בקטע שלמעלה, באמצע, וממשיך ואמר, וחד סלקין שמהן. זה הפרקים של האצבעות והפרקים של התפילה. כל התפילה בנויה, כן, מ-14 פרקים. אמרנו שזה בעצם שם מבית, 14 כפול 3, שזה כל העניין של 42, כל המדרגות שמחברות בין העליונים לבין התחתונים. אם תפרקו אפילו את הקדיש, תסתכלו שיש שם ותראו שם שיש בעצם 14, 14 ו-14, הכל בנוי בשם הזה. עכשיו הוא יתחיל לפתח את העניין. הוא ממשיך ואמר, וחד סלקין שמהן, מפוי, מפומוי, מפימוי, וכאשר עולים ויוצאים השמות, דהיינו תיבות התפילה, מפיו של האדם, כן? זאת אומרת שהתפילה זה קשר, כן? לשון פתיל, הפתיל, בעצם העליון, דרך העליונים, עובר דרך הפתיל, האדם הוא הפתיל הזה,
ואז התפילה עוברת דרכו, והיינו בסוד אמירת הקורבנות והכתורת שבתחילת התפילה, שעל ידם עולים הבירורים דרפח מעולם העשייה לעולם היצירה. נכון, אם אתם מבחינים בסידור, יש עלייה, עלייה של הדרגה, שקודם כל אנחנו נמצאים בעולם העשייה, ואנחנו בעצם עושים עליית הבירורים של כל המקומות הללו הנמוכים, אל העולם העליון. שוב פעם אני מזכיר מה זה אומר, זה אומר שפשוט אנחנו משווים את העולם הזה לאידיאלים העליונים. זה נקרא להעלות את הניצוצות, להפוך את הרצון שלי כאן למטה, שיהיה שווה לרצון העליון. אז רפח זה מושג שנמצא רק בעשייה? מה? רפ"ח ניצוצים זה מה שנמצא זה, רק בעשייה? זה, תחתי, זה מה שנפל בעצם מכל האורות, כן? אל עולם העשייה, כן. ואז כמה עופים פתחין גדפיו לעלה. ואז כמה עופות שהם מלאכי היצירה פותחים את כנפיהם למעלה. כן. זאת אומרת שיש לנו השפעה על העולמות העליונים. במרכאות, כשאדם מעורר משהו כאן, אז זה מעורר משהו למעלה שיזרום בו. שוב פעם, האדם לא עולה. כן, לעלות למעלה זה דומה לסיפור של איקרוס, כן? אצל היוונים, שנמסו לו הכנפיים. נכון? נשרף. זה בעצם אותו רעיון, כן, להבדיל, מי שרוצה לעלות למעלה הוא נשרף, אין דבר כזה לעלות למעלה. מה זה נשרף? לא בגלל שמישהו למעלה מעניש אותו. עצם העובדה שאתה רוצה לעלות, אתה מגמד את העליונים למימד הרציונלי שלך. זה נקרא לעלות. אתה לא יכול לעלות, מה זה לעלות? זה חוצפה, זה גאווה, זה כאילו אתה הולך לחפש מישהו. לא מחפשים אף אחד. הוא כבר מצא אותנו. אנחנו פשוט צריכים לתת לו לזרום דרכנו, כמה שאפשר. אם לא, אתה שורף לעצמך את הכנפיים, אתה מקצץ לעצמך את הכנפיים. השרפים, מה? השרפים. למה אני חושב? נכון, השרפים זה בעצם כי הם כל הזמן רצו ושוב. מה זה רצו ושוב? הם כל הזמן בעלייה מתמדת, בשריפה כאילו, מתקלים ונבנים מחדש. זאת לא מדרגה של בני אדם, כן? המדרגה של בני אדם זה המדרגה שהכל, גם המלאך בעצם, הוא המשכה, כן? המשכיות, הגדה של הקדוש ברוך הוא. הגדה בה, כן? זאת אומרת, המשכיות. כאילו כוחות שיוצאים מהאינסוף, הם נקראים מלאכים. זה נקרא עושה דברו. אז יש מלאכים, יש כמה סוגים שאחד מהם זה באמת השרפים האלה שבעצם קלים נשרפים. אחרי זה נתן גם במיתולוגיה כל מיני ציפורים כאלה שנשרפות וחוזרות. כמו הפניקס, כן? עוף החול. הוא כל הזמן נשרף והוא חוזר להיבנות מהשריפה שלו, מהאפר שלו. אז זה בניין, כן, יש כל מיני דברים שתמצאו בכל מיני דתות, כן, שהכל מיתולוגיות, הכל מקושר לרעיון, צריך ללכת לחפש את הרעיון המקורי, כן, והוא נמצא בסודות. אבל הרעיון הוא תמיד אותו רעיון. כל זה לקבללון, לקבל את הבירורים, כי הם מסייעים להעלותה מעולם העשייה לעולם היצירה, על ידי שם מבית של ענה בכוח. אז השם הזה מבית זה בעצם 14, שאמרנו שכל הזמן הכל בנוי מ-14, שהאצבעות, כן, כותבים למעלה את כל הסודות של השמות שהאדם מוציא מהפה שלו, וכל עיקר התפילה אמרנו שזה על ידי 14 פרקים של האצבעות, שזה בעצם סוד מבית, 3 פעמים 14. וכמה חיוון דמרכבתה וכמה חיות של המרכבה שבעולם הבריאה, תוך כדי אנחנו גם לומדים שהחיות נמצאות בעולם הבריאה, זאת אומרת זה סוגים שונים של מלאכים, אז החיות הם בעולם הבריאה. מה למטה מהחיות? אופנים.
בסדר? אז יש אופנים, כן, אופניים זה הכי נמוך. ככה שלא תשכחו, כן? זה ממוטכניקה. אז האופניים, האופנים זה העולם התחתון, למעלה מהם יש את החיות. כולהום מזדמנים לגבי הוא לנת ללון, כולם מזדמנים ומוכנים לגבי הבירורים לקחת אותם ולהעלותם מעולם היצירה לעולם הבריאה. ועל ידי שם מבית של יקו אקיה, כן, אז עכשיו אנחנו פה מגלים את השם שמתאים למבית, ל-42, אז זה יקו ואקיה, כל שכן עם שכינתה שריה בצלות, כל שכן עם השכינה שורה בתפילתו. מה זאת אומרת עם השכינה שורה בתפילתו? שהתפילה שלו היא לא ריקה. היא לא סתם צירופי מילים, והוא לא נמצא בתפילה שהוא בעצמו אומר. הוא אומר מילים, אבל הוא לא מכוון לדבר הזה, והשכינה חז ושלום לא שורה באדם, זאת בעיה. רוצה לומר, אם זכה לנפש דאצילות מהשכינה, אז יכול לעלות עם הבירורים מעולם הבריאה, עד היסוד של המלכות דאצילות. זאת אומרת שאם האדם באמת, יש שכינה בדיבורים שלו, יש לו כוח להכיל ולממש את הדברים העליונים, אז הוא בעצם יכול גם כן מהעולם התחתון להעלות את הניצוצות ולהעלות אותם עד היסוד של המלכות של עולם האצילות. ואז משם זה עולה, ומשם עולה המן לקודשא בריך הוא דהיינו עד זעירנפי. וגורם ייחוד זון, והזוכה לזה ודאי מעלתו גדולה מאוד. זה נקרא ייחוד זון, זאת אומרת שיש בעצם חיבור בין המצוי לבין הרצוי. כן? האידיאלים העליונים מתממשים בו. הוא מצליח לחיות בעולם הזה לפי הערכים של העולמות העליונים. זה תפילה. תפילה זה קשר, אז הוא עשה את הקשר כראוי, לכן השכינה שורה על האדם הזה, וזה נקרא שהוא עלה את הבירורים. אז במילים הכי פשוטות בעולם, להעלות את הבירורים, זה פשוט להפוך את הרצונות שלו, לרצונות של הקדוש ברוך הוא. שהוא אומר עד זעיר אנפין של אצילות? תמיד זה אצילות, כן. איפה עומדים בשרפים פה, בכל העניין הזה? אז יש שרפים וחיות ואופני הקודש. שרפים עוד יותר למעלה, חיות ואופנים. מה? שרפים עומדים מעלה לא. כן. חוצון זה לא או כן או לא. זה כאילו, זה לא מציאות של או שזה קורה או שזה לא קורה. נכון. חוצון זה, יש, גם בייחוד הזה יש מעלות מעלות, מדרגות מדרגות. כן, להבדיל אלף הבדלות, האדם לא מתחבר עם אשתו כל הזמן באותה רמה. נכון? יש רמות רמות של חיבור. לפעמים זה עם כוונות יותר עליונות, לפעמים זה עם כוונות פחות עליונות, ולפעמים זה בכלל רק חומר וגוף. אז צריך לדעת באיזו קומה אתה נמצא כשאתה מתפלל. הרי התפילה זה זיווג, נכון? אז הזיווג הזה צריך לדעת מאיזה עולם הוא נמצא. ורזה דמילה, וסוד הדבר נרמז במה שכתוב, אם תשכבון בין שפתיים, בין שפתיים. הוא מפרש. כן? אל תקרא אם בחיריק, אלא אם בצרה. כלומר, אם תשכבון בין שפתיים. רוצה לומר, את האם שהיא השכינה, שהיא האם שלנו, שמשם שורה ומקור נפשותנו, תשכבון בין שפתיים. תגרמו לה שכיבה וייחוד עם בעלה. כן? כאן השכיבה זה כמובן ייחוד. אתה גורם בעצם לחיבור בין הקדוש ברוך הוא והשכינה. בין הקדוש ברוך הוא ועם ישראל. זה מה שצריך לעשות. כל הזמן להיות כמה שיותר כללי, כנסת ישראל, האדם הוא לא בן אדם לבד, הוא כללי. כדי רק להמחיש קצת שהוא כללי, אז אומר הבן איש חי, עליו השלום, שצריך להסתכל אחד על השני לפני שנכנסים לעמידה. זאת אומרת שלפני שאומרים, אדני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך, כל החברים מסתכלים אחד על השני, בבית הכנסת. אז אנחנו נוהגים בבית הכנסת, פה בתפילה, שאנחנו מסתכלים אחד על השני בעיניים, קשר עין, וכאילו אני אומר לחבר שלי, בוא נלך ביחד.
למה? כי לבד אני לא יכול לעלות. מי שחושב שהוא יכול להתפלל לבד, זאת טעות גדולה. התפילה זה רק כשאתה מחובר לעם ישראל, לכנסת ישראל. ולכן רק כדי להמחיש את הדבר הזה, אתה עושה אקט סימבולי, כן, שאתה מסתכל בקשר עין על החבר שלך, ואתה אומר לו, אני לא יכול לעלות לבד, אתה לא יכול לעלות לבד, בוא נעלה ביחד. וככה בין החברים. למה? כי אנחנו למדנו את זה מהמלאכים. הם מקבלים רשות זה מזה. ונותנים רשות זה לזה. זאת אומרת שהם מבינים שרק ברוב עם הדרת מלך. הם מבינים שאי אפשר כן, להכיל את הערכים של הקודש אם אתה לא במדרגה של אומה. ולכן אומה זה לשון אימא. זה אותו דבר. ומרגישים את היחד. צריך, אבל לא, זה מה שאני אומר, צריך להדגיש את הדבר הזה, זה לא פשוט. כי מה אומרים? תפילה יחיד. כן, מה זה, אתה חושב שאתה לבד? מרגישים את ה... אתה מרגיש את היחד. ברוך השם, כן. צריך להרגיש, זה לא פשוט בכלל. אבל בדרך כלל אנשים שמתעללים את ה... צריך להכניס את עצמך למצב הזה. הארי הקדוש אומר שאדם צריך להרגיש שהוא אוהב לפני התפילה. הוא מרגיש כמה הוא אוהב כל אחד ואחד מעם ישראל, ושהוא סולח לו, ושאין לו שום תינה לגבי אף אחד. זה לא פשוט, כן? כלומר, אתה לא יכול לעלות במדרגה של חיסרון. למה? כי למעלה אין חיסרון. אז אם אתה עולה עם ההרגשה הזאת, אז יגידו לך למעלה, כן, אתה לא דומה לקומה הזאת, אז אתה לא יכול להיכנס. רק מי שדומה בתכונות הנפשיות שלו למדרגות העליונות הוא נכנס. הרי מה זה לעלות? להידמות. תמיד. איך אני מתקרב אל מישהו אם אני דומה לו? אם אנחנו אוהבים את אותו דבר, אם אנחנו רוצים את אותו דבר, אז אם אני לא רוצה את מה שהוא רוצה, כן, הוא רוצה את עם ישראל, ומי כעמך כישראל גוי אחד. אם אני לא מרגיש את הדבר הזה, אם אני מרגיש שזה סתם קהילות, זה לא עובד. פעם הלכתי לאיזשהו מקום, לא חשוב איפה, כדי שלא תבינו... אז אחד אומר לשני ככה, הוא משלנו? ביידיש, כן? כן, הוא משלנו. אז אמרתי לו, אני לא יודע, אני כן, אבל אתה אני לא יודע. כן, אני מבין קצת. צוריאל לימד אותי כמה מילים. זו בושה, כן? על ידי התפילה היוצאת בין השפתיים, כן, אז זה נקרא שפתיים, ואותו זה שפתיים, מלשון, כן, שפה. ו... כן, יש כמה ביטויים לזה. וזה שאמר, זכאה יהומן דסליק לה בצלוטה, דמצלה בספבוי, לעלה לגבי ועלה. אשרי מי שזוכה להעלות את השכינה למעלה בתפילתו, שמתפלל בשפתיו, ביחד אותה עם בעלה זעיר אנפין. אז כל הבניין פה זה רק לשם ייחוד קודשה בריך ושכינתו. שאל אותי אתמול באחד מהשיעורים, אחד הלומדים, אז למה כתוב לשם ייחוד? הרי אנחנו עולים. אמרתי לו, לא, תקפיד לומר לשם ייחוד מי? קודשה בריך ושכינתו, זה ממעלה למטה. אף פעם אנחנו לא אומרים לשם ייחוד שכינתו וקודשה בריחו. אז הוא אומר לי, כן, לא שמתי לב לדבר הזה, אבל הוא ראה שזה העניין. זאת אומרת, תמיד זה ממעלה למעלה. כלומר, הכיוון הוא כיוון של נתינה מהעולם העליון אל העולמות התחתונים. כמו הבריאה עצמה. הבריאה זה ממעלה למטה, אך הגילוי כאילו... מתחיל מלמטה, כן, אבל הכל ממעלה למטה. כשאני ממלא כוס, אני ממלא אותו ממעלה למטה, למרות שהכוס מתמלאת ממטה למעלה כביכול.
אז רגע, אז גם ככה הבריאה הייתה, ביום הראשון זה היה הכי גבוה, ואחרי זה יותר נמוך ויותר נמוך ויותר נמוך? לא, בראשון בעצם החלק יום, התחתון, יום ולילה. לא, החלק התחתון יורד ראשונה, ולכן הוא נוגע בחלק התחתון. ולאט לאט מוסיפים עוד חלק, אז בעצם זה עולה. אבל הרעיון הראשון צריך להתגלות למטה יותר. אבל איך הוא מתגלה? רק שמגלים אותו בסוף, סוף מעשה, במחשבה הראשונה. במילים אחרות, ברגע הראשון של הבריאה, מה יש כבר? שבת. נכון? כי זה הרעיון של התיקון. הפיניש זה שבת. אבל איפה זה נמצא? כבר במעשה הראשון. בהתחלה. כי אם אין את הרעיון הראשוני, אז מה, הקדוש ברוך הוא סתם עושה דברים ולאט לאט רואה איפה זה הולך ומתקדם. זה לא עובד ככה. אדם שבונה בית, הוא יודע לאן הוא הולך. אם לא, זה שיגעון, כן? כל הבית שלו כמו כל מיני בתים שאתה נכנס לאיזשהו מקום, אתה רואה איזה מין קיר שלא היה צריך להיות פה. אז בנו אותך שם, שמו איזה משהו. לפעמים אני רואה מדרגות, סתום למעלה, אתה לא מבין את עצמך, לאן זה הולך בכלל. למה? כי אנשים לא בנו פשוט, הם ראו שיש בעיות אחר כך באמצע הזה, כי כל אחד חושב שבא, אתה בא ועושה דברים. אז במקום שיהיה לך בית מרובע, נקי, כל מיני כניסות ועמודים באמצע וזה, זה, זה אנשים, זה מראה כמה אתה לא חכם כשאתה בונה את הדברים האלה. הוא מפרש, בצלותא דשחרית, סלקא בשמה דאית קרא אל... אז בתפילת שחרית עולה השכינה בשם הנקרא אל, שהוא בחסד המעורר אהבה, שנאמר חסד אל כל היום. אז המילה אל מצד אחד זה כוח, כי בעברית אל זה כוחות, כן? איל, אייל זה כוח, מצד שני זה חסד אל כל היום, זה החסד שבדין, נגיד בשם אלוהים, האלף למד הראשון זה החסד, וההים זה בעצם מידת הדין, ההתלבשות במציאות. ועל זה אומרים בתפילה, האל הגדול, הגיבור והנורא. אז מה זה האל הזה? זה האל הגדול, קודם כל. מה זה האל הגדול? גדול, ספירת החסד. לך השם הגדולה, אז הגדול זה החסד, אז השם הגדול ודאי שהוא בחסד, בסוד מה שכתוב, לך השם הגדולה. מה זה לך השם הגדולה? למה יש משהו אחר? הכל שלו, נכון? תהילתך, מצוותיך, ואהבתך, כן? אין לנו כלום, הכל שלו. אין לנו לא מצוות ולא מעשים ולא כלום. למה אלוהינו? מה? אלוהינו. מה זה אלוהינו? שזה עובר דרכי עכשיו. זה העניין, נכון? אני מייחס את הכוח הזה דרכי, דרך הפריזמה שלי. אני צריך עכשיו להיות דומה כדי להעביר אלוהות. עכשיו, מה אני צריך בעצם לפתח בעצמי עכשיו, אם האל זה חסד? מידת החסד. לכן מה עושים בזמן התפילה? נותנים צדקה. שמתם לב שמישהו עובר עם הקופה? זה לא בגלל שהוא מנצל, בגלל שכולם פה, אז הוא אומר, טוב, אחר כך כבר לא יהיה אף אחד. כן? אלא הוא אומר לך, אתה רוצה לקבל חסד מלמעלה? תעשה אקט של חסד, תן גם אתה. ואז התפילה עוברת מהר. לכן, בצלותא דמנחה, מה קורה במנחה? שחרית זה החסד. למה שחרית זה חסד? כי זה הבוקר. הבוקר, כשהאור קם, כשהשמש זורחת, זה מידת החסד. אז יש זמנים לכל דבר. כסדרן. מה? כסדרן. נכון. למשל, תמרים, אתם זוכרים, היינו עכשיו בט"ו בשבט, נכון? תמרים לא טוב לאכול בצהריים. עד 12 אוכלים תמרים, כל אחרי הצהריים זה סכנה לגוף. עד הערב. בערב, כלומר בתפילת ערבית, כשכבר לילה, אפשר לאכול תמרים. זאת אומרת, התמרים אוכלים רק בבוקר, עד הצהריים, ורק בלילה. אחרי הצהריים זו סכנה לגוף. איך אתה מסביר? כן, בגלל שאנחנו נמצאים בזמן של דין, במנחה, זה מה שהוא הולך להגיד עכשיו. בצלותא דמנחה, סליקת בשמה דאית קרא אלוהים. כן.
צלוטה זה מה שבערבית סלה. סלה, נכון? בבא סלה. בבא סלה זה לא בבא סלה, כן? זה בבא סוכרי ובבא סלה, כן? בבא סלה זה השער של התפילה. אז בבא סלי, אומרים בבא סלי, כן? זה השער של התפילה. כלומר, בן אדם שהיה, בעצם הוא בעצמו שער התפילות. לכן, בצלותא דמנחה, סליקת בשמה דיתקרא אלוהים. אז בתפילת המנחה, עולה השכינה בשם הנקרא אלוהים. תמיד זה השכינה, נכון? תמיד זה השכינה, היא עולה, היא לוקחת טרמפ, היא תופסת טרמפ עם המציאות שקיימת. אז בשחרית היא עולה עם שם אל, מה הוספנו בצהריים? הים. אז זה שם אלוהים, זהו נמצא בגבורה. בסוד, שמאלו תחת לראשי. אז השמאל זה בעצם תחת הראש, תחת זה בעצם גבורות. בצלותא דערבית, סליקת בשמה דיתקרא הוויה. אז בערבית, זה בשם הוויה. תראו איזה, איזה כוח יש לתפילת ערבית, שזה בעצם רשות. תפילת ערבית היא רשות, מעיקר הדין. אבל מה קורה שמה? השכינה עולה עם שם הוויה. בתפילת ערבית עולה השכינה בשם הנקרא הוויה שבתפארת, שאז היא עולה בין שתי הזרועות של זעיר אנפין. זאת אומרת, שחרית זה קו ימין, מנחה קו שמאל, וערבית זה התפארת. ורזה דמילה וסוד של אלו השלושה שמות נרמזים בפסוק אחד, אל אלוהים הוויה. בסדר? אל אלוהים, כן, השם דיבר, שהם בחסד גבורה ותפארת. מה הוא אומר? ויקרא ארץ, זה ההמשך. מה זה ויקרא ארץ? כן, שלושת השמות, ברגע שיש ביטוי, זה נקרא ויקרא ארץ, פירוש זה אירנפין קרא והזמין את המלכות, הנקראת ארץ, למה? לסוד הייחוד, הוא מזמין אותה לייחוד. אז זה נקרא אל אלוהים הוויה. אז כשאתם רואים את השילוב של אל אלוהים והוויה, זה חסד גבורה תפארת, שחרית מנחה וערבית, זה הזמנה, כן, לחיבור. אז המלכות לא נמצאת בכל תפילה? זה מה שאמרנו עד עכשיו. המלכות עולה בזה, המלכות עולה בזה, המלכות עולה בזה, היא עולה עם כל שם. להפך, אין דבר כזה תפילה בלי מלכות. אנחנו לא מתפללים סתם ל... אז לא, אבל למה הביטוי בסוף היא ויקרא ארץ? זה בגלל שזה הפסוק. כלומר, פעם אל, פעם אלוהים, פעם הוויה, ויקרא ארץ. כלומר, כל... השילוב הזה קורה רק לדבר אחד, כן, לאישה, לאישה הקוסמית, כנסת ישראל. זאת אומרת שכל פעם המלכות עולה ופוגשת המלכות שיש ב... עוד פעם, מה זה עולה? היא פשוט... כן, כן, אבל כדי לקחת מהמלכות של ההוויה והמלכות של זה ולהוריד את זה לפה, כן, נכון, היא בעצם מעוררת חלק מהעולמות העליונים, שמתאים לזמן, כי אנחנו פה במערכת של זמן, נכון? אבל למעלה אין זמן, אז איך אתה משחק? אתם מבינים מה אני אומר פה? מה זה שחרית מנחה ערבית? אצל הקדוש ברוך הוא יש שחרית מנחה בערבית? אין דבר כזה. יש אלוהים, הוויה ו... כן, אז בעצם אתה נפגש עם הערכים של הזמן, כי אנחנו תחת שליטת הזמן, תחת מימד הזמן, יש פה מושגים של זמן, אני לא יכול לעשות כאילו לא היה. ולכן יש זמנים גם לתפילות. אבל מבחינה אמיתית, אין. כלומר, יש אנשים שהם למעלה מהמדרגה הזאת, אז הם עושים תפילת ערבית, כן, בבוקר. כן, אני התפללתי תפילת מנחה פעם אחת בחיים שלי, עם הרבי מלובביץ' זצ"ל, בלילה. אבל לילה, לילה, כן? כלומר, היום נגיד בתשע בערב, שהלילה יורד כבר בשש, מנחה. ואני ככה בלחץ כזה, כן? ואני אומר, מה הם עושים אלה? משוגעים אלה? ואני בבית שלו, כן? אני מחכה שהוא ירד מהמדרגות.
ואני אומר, וואי וואי וואי, אני עושה, אני מתפלל ביחיד, עצבני דתי, כן? אז כל החסידים, אני אומר להם, נו, מה זה, מנחה שקיעה, כן? אומר לי, יש לו מפתחות, לרבי יש מפתחות. אז אני, אם יש לו מפתחות, נעלה איתו, מה אני אגיד לך? כן. כן. אני לא מבינה כשאומרים שהמלכות עולה לחסד או לגבורה או לתפארת. זאת אומרת שהגוון שמתגלה בעולם הזה... תמיד אמרתי שכשהיא עולה, היא עולה לבינה. כן. אז מה הקשר? היא יכולה... מה זה עולה לבינה? לא, זה משהו אחר. מה שאת אומרת שמלכות עולה לבינה, זה משהו אחר לחלוטין. זה משהו אחר, זה לא קשור עכשיו לעניין. היא הולכת לבינה, זה בזמנים אחרים, כדי ללמוד מהבינה את הערכים שיש למעלה בעולמות העליונים. פה אנחנו לא מדברים על עלייה לבינה, פה אנחנו מדברים פשוט שהיא נשארת במקום שלה, וזעירן פין יורד ומתחבר איתה. עכשיו, איך הוא יורד? באיזה צבע הוא יורד? כלומר, איזה לבוש לובש המלך היום? לבן, אדום, ירוק. לפי הלבוש שהמלך יוצא, אתה יודע אם הוא עכשיו הולך למלחמה, אם הוא הולך לשלום, אם יש לו יום שהוא שמח וכו' וכו'. כלומר, הלבוש של המלך זה הגילוי שלו. אז פה זה יוצא בשמות. כלומר, שמות זה כמו לבוש. יש לו בארון אל, בקומה אחרת בארון, במדף אחר, אלוהים. בקומה אחרת שם הוויה, שזה השם המרכזי. אבל זה כל הזמן מופיע, זה כמו חולצות שונות של אינסוף. לאינסוף אין שם. כל השמות זה לבושים. עכשיו, באיזה לבוש הוא מתגלה בעולם שלנו עכשיו? אז בבוקר הוא מתגלה בגוון כזה, בצהריים הוא מתגלה בגוון אחר, ואני צריך להשתוות לזמן, כי אני תחת שליטת הזמן. אז אני צריך לדעת מה קורה בכל זמן וזמן. זה הסוד של העולם. שתתחיל לפי הזמנים להיות מאוד מאוד מדויק מה קורה בעולמות העליונים לפני הזמנים של העולם הזה. ואמרו מראה מתניתים ואמרו חכמי המשנה במסכת ברכות דף למד ב' עמוד ב' שצריך ברנש בצלותה לשהות, שצריך האדם לשהות בתפילתו. מה זה לשהות? מה זה לשהות? וכמה לשהות? לחכות, להמתין שעה אחת קדם דמצלה, שעה אחת קודם שמתפלל. זאת אומרת שלפני שאתה בכלל ניגש לתפילה, אתה צריך להמתין ולחשוב שעה. כן, כמו מדיטציה, בוא נקרא לזה היום מדיטציה, לפני שאתה מתפלל. בסדר? זאת אומרת, מה זה? זה אומר שכל היום אני אצטרך לעשות את זה. זה מה שהיו אומרים, עושים. חסידים ראשונים היו כל הזמן בתפילה, כל היום. זאת אומרת שאתה שעה בתפילה. מה זה שעה בתפילה? בשהייה, כן? ושעה אחת לבטר דמצלה, ושעה אחת אחרי שסיימת כבר להתפלל. בסדר? ושעה אחת אחר שמתפלל, הרי שתי שעות. עכשיו, מה זה הסיפור הזה? מה זה שעה אחת לפני, שעה אחת אחרי? רזה דמילה דישהה בצלותה שעתה חדה, וסוד הדבר שצריך לשהות בתפילתו שעה אחת, הרי שלוש שעות שחסידים ראשונים היו שוהים בתפילתם, כדי להעמיד את המוחים בזעיר אנפין שעה אחת אחר התפילה, ולא יסתלקו תכף אחר התפילה. רמז לדבר, אסור לאדם לפרוש מאשתו מיד. כן, והמבין יבין. זה אותו דבר. זה לא כאילו... עשית את העבודה שלך, אתה בורח. זה בניין, אתה צריך לקבל מוחין. אז כדי לקבל מוחין, לא בורחים. המוחין עכשיו יורדים, עשית עבודה, פעלת, תן למוחין לרדת עכשיו. וכמה מוחין יש? שלושה. אמרנו שהטיפה, טיפת הזרע, בנויה משלושה חלקים. זה אותו דבר כאן, אז אתה צריך לתת לחלקים האלה לרדת ולשרות עליך. כל זה מבואר בשער הכוונות של האריזל בהתחלה של דרוש דלש, דלת, מדרושי הלילה. רמז לדבר בגין די תמר, לפי שנאמר, והאיש משתאלה, מחריש. מתי זה נאמר זה? אליעזר. אליעזר, נכון? כדי לראות מה עושה מי? רבקה. כלומר, אליעזר, עבד אברהם, משתאה. הוא לא יודע אם זאת היא או לא, האישה שהוא הולך להביא. עכשיו, מי זאת האישה הזאת ברמז? זה המלכות.
אז זה נקרא משתעל המחריש, תרגם אונקלוס וגברה שהי בה, שהוא לשון שהייה. זאת אומרת, הגבר צריך להמתין, לשהות, לא לברוח. הוא מפרש מה שכתוב, והאיש ההוא דאית מרבה, זהו שנאמר בו השם איש מלחמה. אז זה נקרא האיש, שהוא זה אירנפי, זה הקדוש ברוך הוא. משתאה, מה זה משתאה? הוא לא בורח מהמלכות. אחרי התפילה הוא מסתלק. אין דבר כזה, אחרי החיבור לא מסתלקים. אז זה נותן למוחין לרדת. ולוותר דשהה לברנש וצלה, לאחר ששהה האדם לכוון ליבו בתפילתו על ידי התבוננות בגדולת הקדוש ברוך הוא והתפלל כראוי, זאת אומרת, אחרי שהאדם יודע מה הוא עושה בזמן התפילה, ולא סתם להניח תפילין בגלל שהגיע הזמן, וכל בוקר אני צריך לעשות עם הכרטיס, כן? זה לא ככה, זה לא תפילות. תפילה אמיתית זה תפילה שאתה מתחבר ואתה מבקש מהאין סוף, כן? אנחנו מתפללים לאין סוף. ברוך הוא. אתם מבינים מה זה אומר? זה מפחיד. מה קורה בזמן מעבר של התפילות, בשעות? אם מחכים שעה ועוד שעה לפני ושעה, אז מעבר של 12, בין תפילה לתפילה יש את המעברים, נכון? מה זאת אומרת מה קורה בין תפילה לתפילה? פשוט משנים, כמו שיש בין חיילים, נכון? כשיש משמר. מה קורה? מה, המשמרת מסתיימת ב-12, כולם בורחים? לא, מה זה אומר? מה יש? יש חפיפה. יפה. זאת אומרת שלפני שאלה מסתלקים, אלה מגיעים. זאת אומרת שיש בעצם בחפיפות האלה, במעברים... לא יכול לצאת, עד שהוא לא מגיע. שתי מחנות, שני מחנות. זה נקרא מחניים. קט יוצא, זה קט מופיע. נכון. קודם כל, באים החדשים, ואלה מסתלקים, כדי שלא יישאר רגע אחד ברק. כן. זה לא קשור לפסוקי דזמרה, מה שיש. לא, כן, זה קשור, אבל בוודאי שזה קשור, זה חלק מזה, נכון, זה חלק מזה, נכון, זה חלק מזה, נכון, בוודאי. אבל פה זה ממש ממש שהיה לפני, כן, האמת שלומדים, לפני זה מה שצריך לעשות. לפני התפילה היו לומדים. ואז אתה נכנס לתפילה בקומה אחרת, ואחרי התפילה נותנים לקפה לרדת. איך לומד? כתוב מחריש. מה? למה הכוונה מחריש? מה זאת אומרת מחריש? מחריש? הורש? מה? מחריש זה מדרגה של ואתם תחרישון. מה זה ואתם תחרישון? זה לא נראה... זה נשמע פשוט, אבל זה לא פשוט. אוקיי, אז מה זה אומר? מה זה השם ילחם לכם ואתם תחרישון? זה לא להיות בשקט. אז מה זה אומר? תפעלו. זה הקשבה. לרחש זה... מה זה אומר? מה זה להקשיב? פסיבי. להיות פנוי, לא פסיבי. זה אקטיבי. כלומר, להיות באקטיביות של פסיביות. זה לא פסיבי. כלומר, אני עכשיו מתבטל בכוונה תחילה. זאת העבודה שלי עכשיו. לקבל. לקבל. כלומר, אני פנוי עכשיו. אני בונה... את עצם זה שאני פנוי. צריך לבנות את זה. זה חלל הפנוי שבי. זה לא חלל פנוי, חס ושלום. לקבל. אני מתפנה לקבלת האור. זה לא שאני הופך להיות חלל פנוי, כי חלל פנוי זה סכנה. זאת אומרת שאני בעצם... מה אתה עושה כשיש שיעור? אתה מסדר את החדר, נכון? אתה מפנה את הדברים שמפריעים. לפני שהשיעור מתחיל. אז אתה כאילו זה שמסדר את הכיסאות, לפני שהתפילה מתחילה, לפני שהבניין מתחיל, לפני שהשיעור מתחיל. אז תפנה לעצמך שטח כדי שתוכל לקבל את האור. למשל, משה רבנו, כן? הוא זה שהקדוש ברוך הוא עובר דרכו בעולם הזה. למה דווקא הוא? הוא פנוי. כי הוא פנוי. מה זאת אומרת הוא פנוי? שנאמר, והאיש משה ענב מאוד. זאת אומרת שהוא נותן לעצמו, אין לו פניות אישיות של אגו. הוא נותן לזרום. זאת אומרת שהוא כולל בתוכו את כולם.
הוא פנוי להכיל את הכל. נכון. למה הקדוש ברוך הוא בחר דווקא במשה לתת את התורה? הרי הגמרא אומרת שהיו שלושה אנשים שרצו שהתורה תעבור דרכם. אתם יודעים את זה? רצו זה כבר בעיה. זאת אומרת, שלושה אנשים חשבו שהתורה באותו דור צריכה לעבור דרכם. באותו דור, אני אומר. אז זה כבר... באותו דור, סליחה. קורח. משה פרעה. פרעון. שלא רוצה לקבל לזה. בלעם, אחד. שני. פרשת השבוע, יתרו. יתרו. והשלישי? איוב. יפה, איוב. אלו שלושה אנשים שרצו שהתורה תעבור דרכם. כל אחד לפי הכוח שלו. כל אחד הוא ספציאליסט, מומחה במשהו. זה לא שלושה יועצים של פרעה? אותו דבר. זה לא משנה. שם אחר. כן. עכשיו, מה הכוח של יתרו? מה המומחיות של יתרו? כהן. כהן גדול. מה זה אומר? בין מי למי הכוח שלו? בין אדם למקום, בין אדם לחברו, בין... בדינים, בדיאן. בין אדם למקום. זה המומחה לכל העניינים של התפילות. כל העבודה זרה שיש בעולם הוא מכיר. אז הוא כאילו מומחה בין אדם למקום. אז הוא אומר, התורה צריכה לעבור דרכי. איוב, בן אדם. לא, לעצמו. כל מה שהוא סבל בחיים שלו זה הכל פסיכולוגיה, מסכן, בן אדם לעצמו. אז הוא המומחה של בן אדם לעצמו. ובלעם? בן אדם לחברו. כן? זה הכוח של בלעם. בלעם זה הכוח של כל החיבורים בין אדם לחברו, כלומר הוא כמו נביא. נכון? עכשיו, איך משה רבנו לקח בעצם את שלושתם ביחד, שם אותם בכיס? על זה אומרים חז"ל ברמז, מי כתב את פרשת בלעם? משה. ככה כתוב הגמרא, משה כתב פרשת בלעם. מעניין, מה אכפת לי? מי כתב את פרשת יתרו? מי כתב את ספר איוב? משה. משה כתב את ספר איוב, אתם יודעים את זה או לא? כן. צריך לדעת את זה. ומי כתב את ספר עצמו? יתרו. משה. גם כן. לא, אמרנו, רק רגע, יש את בלעם, יש את יתרו, את איוב. נכון, אז מה זה ספר עצמו? כתב את ספרו הוא? משה. אותו דבר, משה, אבל איפה הוא כתב את זה? מה זה הספר של משה? קיבל מאת הגבורה. ספר אחד, רק נקרא ספרו שלו. מה הספר של משה? זה פסוק אחד, שני פסוקים. ויהי בנצוע הארון ויומר משה. קומה השם ויפוץ אויביך וינוסו משנאיך מפניך. נקודה. זהו, זה הספר של משה רבנו. 85 פסוקים, אותיות. בין שני הנונים ההפוכים. מתי הוא אמר את הפסוק הזה? שבדיוק... לא, צריך להיות עכשיו קשור ליתרו. כי הרי זה החלק של יתרו. בלבלתי אתכם? בפרשת. כשהוא מבקש מיתרו והיית לנו לעיניים. נכון? משה מבקש מיתרו, אתה עכשיו העיניים שלנו, ואתה תהיה לנו לעיניים, ויתרו מסרב. אז מה עושה משה? לוקח את הפונקציה לידו. כלומר, זה היה אמור להיות יתרו. יתרו היה צריך להיות מנהיג של עם ישראל. אז בעצם משה לקח את הכוח של יתרו, משה לקח את הכוח של איוב, ומשה לקח את הכוח של בלעם, והוא בעצמו לקח את שלושתם ושם אותם בכיס, והוא בעצמו הפך להיות גם בלעם, גם יתרו וגם זה. אבל מה זאת אומרת שמשה כתב את פרשת בלעם? איך הוא יכול לכתוב פרשת בלעם? הרי בלעם זה נביא של אומות העולם, נכון? זאת אומרת שכתוב שהקדוש ברוך הוא מדבר עם בלעם וכו' וכו' וכו'. איך משה יכול לכתוב את זה? זאת אומרת שכל הנבואה שעברה אצל בלעם קיבל גם משה רבנו. הבנתם? זה הסוד. גם שמה. מה? גם שמה. איך יתרו היה אמור להנהיג את עם ישראל כשלכתחילה אלוהים מנע את משה? זה הפוטנציאל. אף אחד לא מנע את מינה, קודם כל, לא מנע. כן.
אף אחד לא מינה את משה. זה מבטא. כן, לא חשוב. לא נורא. הוא לא אמר. מנה זה לבוש. אז הקדוש ברוך הוא לא מינה. אנחנו פשוט רואים את מה שקורה בפועל. אבל גם אם הקדוש ברוך הוא חושב על מישהו, בוא נגיד ככה, תמיד יש אנשים שהם חושבים שהם יותר טובים לעניין הזה. נכון? בעיה. קשרו סיפור, כן? לא, חס ושלום, אני לא אומר שמות, אבל תבינו טוב. לפני שבועיים מתקשרת אליי בחורה ואומרת לי שצריך לעשות איזה מפגש בין כל החברים, כן? שתחת אותו צדיק. יש לנו איזה צדיק כללי כזה. אז אמרתי לה, אין לי שום בעיה, אבל כשתתחילי להתקשר ל-1, 2, 3, יגידו לך מי בראש. כאילו מי מארגן, מי יהיה אחראי על הדבר הזה, כן? אמרתי לה, אני לא אכפת לי, תשימו אפילו שלא, לא אכפת לי, תזרקי אותי בפינה, לא רוצה לדבר, אני בא עם החברים שלי וזהו. חוזרת אליי אתמול, אומרת לי, וואו, איך צדקת, איזה בלגן. ממש ככה, שאלו אותה מי בראש, מפחיד. אתם יודעים למה אני אומר מפחיד? איפה זה סיפור כזה, מי בראש? בן ישי. בן ישי ומי עוד? דוד המלך. ו? זה מי? ירובעם. הקדוש ברוך הוא אומר לירובעם, אני, אתה ובן ישי נטייל בגן עדן. מה אומר לו ירובעם? מי בראש? חס ושלום. לא מספיק לך לטייל עם הקדוש ברוך הוא בגן עדן? אתה גם רוצה להיות בראש שם? טוב, אז זה רק כדי להבין שיש כאן בעצם בניין. כל זה, אנחנו חוזרים לנושא שלנו, אבל זה היה בסוגריים, כדי שתדעו גם כן שיש דברים מסביב, כן? אי אפשר להיות נעולים ב... אז עליו נאמר, כן, מה שאמרו חז"ל במסכת ברכות, דף ל"ד עמוד ב', אם שגורה תפילתו בפי, ודאי יתקבל צלותי. איך אתה יודע שהתפילה שלך מתקבלת? שזה זורם. אם זה זורם, אם זה שגור. מה זה שגור? אתה משגר. יפה, ממש. לשגר. שיגור. מה זה לשגר? הכוח יוצא ממך. לשלוח. שיגור ישיר. לא שידור, כן? מה? במקום מסוים ישר. כן, זה נקרא לשגר. כן, שגריר. מה זה השגריר? שליח של המדינה במקום אחר. זה השליח. אז זה נקרא לשגר. אני משגר מכתב. אז לכן זה אותו דבר. אם התפילה שקורה בפיו, אז זה בסדר. אם תחינתי נובעת מליבי אל פי. כלומר, מהלב אל הפה. כלומר, זה לא סתם מהפה ולחוץ, אלא מהלב לפה. אז בוודאי תתקבל תפילתי. כל תפילה שאמרת בצורה כזאת, שהיא ממש נבעה מהלב, אתה יכול להיות בטוח שהיא מתקבלת. ומה עם המוח? לא אמרתי שהיא נשמעת, כן? נשמעת זה תמיד. הקדוש ברוך הוא שומע תפילת כל פה. אבל מה כן מתקבל או לא, זה משהו אחר, זה מה שבא מהלב. מה? לא, אמרתי, מה עם המוח, כאילו... מה עם המוח? כאילו, צריך משם להוציא את זה. התפילה שלך יוצאת מהמוח? לא יודע. זה בדיוק החידוש שלו. זה אנחנו ספרדים אומרים. אם התפילה יוצאת מהמוח, זה הכל שכלי. תפילה צריכה לצאת מהלב. דברים היוצאים מהלב נכנסים אל הלב. דברים היוצאים מהמוח, כן, כל התלמידים נרדמים. אני אומר לא בכדי, אחרי שבן אדם גומר את התפילה שלו והוא משליח ציבור, מה אומרים לו? תתקבל ברצון. אשריך. כן. נולד לי נכד, דרך אגב. זה טוב, זה טוב. תודה. זה יותר טוב מהילדים, אה? כן. מדהים, אצלי ממש. אמר לי מישהו, אם הייתי יודע איזה תענוג זה עם הנכדים, הייתי מוותר עליי. הייתי מדלג. מדלג. יראתו של הקדוש ברוך הוא יזכה אותך, אמן כן, יראתו תחפו מיד ממש. אמן, אמן, תודה. טוב. שגורה בפיו.
מהלב לפה זה גם ממעלה למטה, נכון? מהלב לפה זה ממעלה למטה. שגורה בפיו, זאת אומרת שזה... שגורה בפיו זה גם... זה רק תיבת דואר. חשבתי שגורה בפיו זה כאילו שזה ממנו... לא, זה שגורה בפיו, זאת אומרת... זה שגור מאיפה? מהלב. הלב שולח לפה. אתם חושבים שהלב זה למטה והפה זה למעלה. לא. הלב זה בבינה. והפה זה במלכות. זאת אומרת, זה ממעלה למטה. תבינו, כן? אנחנו בגוף שלנו יכולים להתבלבל. אתה אומר, הלב הוא בקומה כזאת, והפה בקומה כזאת. אז הפה יותר גבוה מהלב. אנחנו לא מדברים על זה, אנחנו מדברים על פנימי וחיצוני. פנימי זה גבוה, חיצוני זה נמוך. אז תמיד זה ממעלה למטה, שוב פעם, לא להתבלבל, תמיד זה ממעלה למטה. וזה שאלתי על המוח, כאילו. תפילתו שגורה בפיו זה שהוא שומע את התפילה... הוא שומע את התפילה המקורית, והיא בעצם מוציא מהפה את מה שקורה כבר ממילא בעולמות העליונים. אז למה זה תפילתו שלו? זה לא תפילתו שלו, זה תפילה לעני. לא, תפילה של המלכות, תפילה לעני כי יעטוף. הנה, אני חוזר ואומר לכם, כן? אומר הרב קוק זצ"ל בעולת ראייה. איזה פרק? לפני התפילה צריך להרגיש את הצורך של התפילה ואת העונג של התפילה. אין התפילה חפצה לשנות שום דבר באלוהות. זה לא שאתה משנה, הוא חושב ככה ואתה אומר עכשיו לא, לא, אני לא רוצה ככה, הקדוש ברוך הוא תשנה. אין דבר כזה, זה שטויות. כן? אז צריך להבין מה כן. פעולת התפילה היא מצד הדבקות באלוהים שלה. הדבקות עושה את הצורה דומה ליוצרה. זאת אומרת שכשאני מתפלל מה אני עושה? אני פשוט מתחבר למה שקורה כבר בעולמות העליונים. אני לא מתחיל תפילה, תפילה כבר נמצאת. אני פשוט משתלב בתפילה נצחית, היא לא צריכה אותי התפילה. עוד מקום, תבינו יותר טוב. אז התפילה אמרת פעם שזה כמו לפיתה, כאילו... נכון, ללפות, כי היא נמצאת אותם. אז כאילו, אני לופת במשהו באמצעות התפילה. נכון, אני מתחבר. התפילה המתמדת של הנשמה, כלומר בנשמה יש תפילה כל הזמן, אין שחרית מלכה וערבית, הנשמה היא כל הזמן בתפילה. מה זה אומר? שהיא כל הזמן קשורה, מחוברת, היא בדבקות. אז לכן התפילה המתמדת של הנשמה תמיד מתאמצת לצד מן העלם אל הגילוי באמצעות הגוף, באמצעות הגוף, באמצעות הפה שלי, להתפשט על כל כוחות החיים. ולכן, מה קורה? בשעת התפילה המעשית, מה זה תפילה המעשית? פה, כאן. פה, בעולם הזה. כן. מה קורה? התפילה הנשמתית, שהיא תדירית, מתגלה. הבנתם? כלומר, יש בקומה עליונה... זאת אומרת, אני הדלת שלה כביום. תדר כזה. פה יש תדר כזה. נכון? ככה זה העולם שלנו. אז זה מתגלה רק בנקודות האלה? כשאתה עולה בעצם ומתגלה לפה, אתה מגלה בעצם מתוך התפילה התדירית של הנשמה, מדי פעם אתה נפגש שחרית מנחה ערבית. שחרית מנחה ערבית. הבנתם? ברכת הלבנה. ממש דפיקות הלב, כמו דפיקות הלב, כמו ה... נכון. מה? זה גם בזמנים. נכון. זה העבודה שבלב.
אז לכן אתה צריך לדעת שמדי פעם אתה נפגש עם מה? עם מה שקורה כל הזמן. הנה? לא להתבלבל. זה לא שפתאום אתה מתפלל, אז זהו, עכשיו אתה מתפלל, עכשיו יש תפילה. לא. התפילה היא תמידית. כל הזמן. מוציאים אותה החוצה. אז מדי פעם אתה מוציא אותה החוצה. כלומר, מי באמת מתפלל לתפילות שלו הכי חזקות? אמא. זהו. אני אפילו לא צריך את סבתא שלי, אמא שלי, אמא שלי עכשיו, שתחיה. 24 שעות היא בתפילה. כל היום. וזה אנחנו מתחילים בתפילת חנה. למה? כלומר, הפה שלה פה למטה, כמו הנשמה למעלה. כל הזמן לתפילה. אין דבר אחר בכלל. אין נושאים אחרים. רק תפילה. אני מדבר איתה, אני מתקשר אליה בטלפון, אני יכול לשים לכם... רשם קול. משק כפרה עליך. רק תפילות. לא, לא, לא. לא משק כפרה עליך. חס ושלום. לחיות ולא כפרה. כי זה אסור. בוודאי, הדבר הזה זה אסור. באוויר חיים ולא כפרה. ככה מרוקאיות. כן, אבל זה כאילו... לא אמרתי. אני הולכת במקומך. זה בדיוק זה, באסור. אבל לא, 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 לא המתים מהללויה. אנחנו מדברים על חיים, אוקיי? אוקיי, אנחנו ממשיכים, מתפללים. ורזה דמילה, וסוד השהייה של קודם התפילה, עניינו הוא ברנש צריך למי ש... כי האדם צריך להשעות קודם שמזריע. כן, אמרתי לכם שזה דומה לזיווג, אז הזוהר מיד משווה את הדבר הזה לזיווג, שהאדם, לפני שהוא מזריע, הוא משהה. והיא תתה להקדמה, והאישה צריכה להקדים ולהזריע. זאת אומרת שהגבר מחכה לאישה. זה מה שזה אומר. במילים אחרות, כן, כמובן צריך לפרש את זה בעניינים עליונים, הקדוש ברוך הוא מחכה לכנסת ישראל. כמה דעת אמר, כמו שאמר, שנאמר, אישה כי תזריע וילדה זכר. אם האישה מזריעה הראשונה, זכר. אז זה מוליד זכר. כן, בן, זכר. ורזה דמילה, וסוד הדבר, הוא מה שאמרו חזל במסכת נידה, דף למד א', אישה מזרעת תחילה, יולדת זכר. רוצה לומר, כך בתפילה. צריך לשהות קודם התפילה כדי שיגרום שזה ירנפין ישהה עד שהשכינה תעלה את המן תחילה. כלומר, מה אנחנו רוצים שיוולד? זכר. מה זה אומר שיוולד זכר? השפעה. יפה. כלומר, מה שאני רוצה, מה התוצאה של מה שאני רוצה? עכשיו אני מתפלל שחרית. אחרי שחרית, מה אני רוצה שיהיה יותר בעולם? חסד, השפעה. זהו. זה נקרא ילדה זכר. אז איך עושים את זה? שהאישה מזרעת תחילה, לפני הגבר. ועל ידי זה יורד אחר כך המד מזעיר אנפין להשפיע שפע לכל העולמות. ברגע שהאישה מזרעת תחילה, אז המד, המים דחורים, הצד של הזכר, יורד ומגלה את המדרגות העליונות. ועוד מה שאמרו חז"ל, אם שגורה תפילתו בפיו, שתפילתו יוצאת מפיו בכוונה, כלומר מהלב, אי הוא רזה הוא סוד הנרמז במה שכתוב, היי הוא טרם קילה לדבר, עד שלא השלים את תפילתו. והנה רבקה יוצאת. אנחנו חוזרים לאליעזר, עוד לא הספקתי לדבר, הנה כבר התפילה מתקבלת, רבקה יוצאת. למה? כי התפילה באה מהלב. מה הדיסטנס של הלב לפה? כמה זה? כמה מדרגות יש מהלב לפה? שש. נכון? כי זה בינה ומלכות. כמה מדרגות יש בין בינה למלכות? שש ספירות. נכון? זה ההבדל בין בשר לחלב. בסדר? זה חלב וזה בשר. אז שש שעות מבדילות בין העולם הבא לבין העולם הזה. זאת אומרת שזה בעצם כל בריאת העולם. מה זה בריאת העולם? זה כאילו עולמות עליונים שבאים לביטוי.
זה אותו דבר. אז איפה העולם הבא שלי? הוא פה. איפה העולם הזה שלי? הוא פה, שניהם פה. רק תלוי באיזה קומה אתה מדבר. אם אתה משדר עכשיו בעולם הזה או בעולם הבא. עכשיו, אם העולם הבא שלך והעולם הזה זה שתי אותיות זהות, כמו בשם הוויה, תואמים. אתה מסודר. אבל אם יש לך אחד בפה ואחד בלב, זה בעיה, זה פער. ברגע שיש לך פער בין העולמות, אז חז ושלום יש לך בעיה. כן. אמרנו לפני כן שהעבודה היא עבודה של בלב, נכון? כן. ואנחנו אמרנו שכל הזמן הנשמה היא כל הזמן בקו אחד, והתפילה שלנו עולה ויורדת כמו שציירת את זה פה. אז מה ההבדל בין הנשמה ללב? אותו דבר. הנשמה והלב זה אותה מדרגה. אותה מדרגה. אותה מדרגה. נשמה זה לב. מה זה נשמה? באיזה קומה? בינה. והלב? אמרנו לב בבינה. בינה ליבה. תודה. והנה רבקה יוצאת, רוצה לומר שהשכינה מקדמת לקבל תפילתו. ורזה דמילה, והוא סוד מה שכתוב, והיה תרם יקראו ואני אענה. מה זה תרם יקראו ואני אענה? ברגע שאתה בעצם היבעת משאלת לב, אז הקדוש ברוך הוא כבר עונה לך. עוד קודם שישלימו לקרוא, כן, הקדוש ברוך הוא בתפילתם, ואני אענה. מי זה אני? המלכות, השכינה, נקראת אני. כן? אני אענה. אז אני, השכינה, כבר מגלה את מה שבעצם ביקשת בלב. מה? נכון, נכון. דרך זה רנפי, נכון. תענה ותקבל את התפילה, וכן עוד הם מדברים, ואני אשמע. אז אותו דבר כל הזמן בחיבור הזה, בין מה שקורה בקומה התחתונה, לבין מה שקורה בקומה העליונה. עוד פעם, קומה העליונה ותחתונה, זה לא מעלה ומטה בחלל, כן? פנים וחוץ. ואמר עוד, זכה יומן דלה מעכב מטרוניתא לסלקה למלכה. אשרה לו למי שאינו מעכב את המלכה לעלות אל המלך. אוי ואבוי, אם אתה, כן, מעכב את הגאולה. צריך לסמוך גאולה לתפילה. אסור לך לעכב את הגאולה. זאת אומרת שאסור לך לעכב את הזיווג ביניהם. רוצה לומר, אשרי מי שמכוון ליבו בתפילתו שלא תתעכב השכינה מלעלות לזעיר אנפין בסודמן. אסור לעמוד ביניהם. כתוב שאם האריה והלוויה בייחוד, אסור שמישהו יבוא להפריד ביניהם. זה אותו דבר. קדוש ברוך הוא וכנסת ישראל, מי שבא חז ושלום להפריד ביניהם בזמן הקשר, בזמן הייחוד, שם ירחם. לכן המקובלים כל הזמן אומרים לשם ייחוד קודשה בריחו שכינתה. דכל מן דאי וצלותי שגורה בפימוי, בלא עיכובה, כי כל מי שתפילתו שגורה בפי ויוצאת בלא עיכוב, זאת אומרת שזה ישירות מהלב, זה שגור. רוצה לומר שתפילתו נובעת מפיו בגודל השתוקקות, זה לא שהיא מתחילה מהפה, היא פשוט יוצאת, אבל זה יצא מהלב. הלב והפה מתחברים וזה פתאום יוצא לך. ההוא ממהר מטרונית למלכה, זה ממהר להעלות את המלכה למלך. בסדר? זה כאילו הוא מחבר מיד את המלכה עם המלך, שהוא זה אירנפין לצורך הייחוד. זאת אומרת, הוא בעצם גורם לכך שהקדוש ברוך הוא יתחבר עם כנסת ישראל. איך אפשר לגרום לזה? בלי עכשיו להיכנס לעניין של תפילה, בכלל. מה זה כלל? מה זה מילים באוויר? מה זה אומר? מה אני צריך לעשות? לחיות את הפנימיות, את הלב. מי זה השכינה? כנסת ישראל, נכון? מה אני צריך לעשות אני? כלל ישראל, להתחבר לכלל. אז מה? אז אם אני משייך את עצמי לכלל, אז מה הקדוש ברוך הוא יזדבק? לעזור לפני מקום. לקדם את לדבר טוב על עם ישראל כל הזמן. לא לקטרג. למה? כי אתה עושה את האישה הזאת יפה. זה נקרא לדבר טוב. אם אתה מדבר לשון הרע על עם ישראל, מה אתה עושה בעצם? אתה מכער את האישה הזאת. אתה אומר לקדוש ברוך הוא, אתה מתחבר עם זאת?
אללה איסטר. זה בדיוק מה שאתה אומר. כלומר, איך אתה יכול לעכב חז ושלום את הזיווג, שאתה כל הזמן מקטרג על עם ישראל, על מה שקורה בעם ישראל. כלומר, אתה רואה חדשות, רק כיתוגים. הכל שחור. זה מתקשר לאיש ציבור, רק לעם, או... הכל, הכל, כל אחד. צריך להיזהר מאוד. יש פסוק, כן? והמשכילים יזהירו. כזוהר הרקיע, ומצדיקי הרבים ככוכבים. מה אומר הפסוק הזה? מי שמשכיל בדור האחרון, יזהירו, ילמד זוהר. ואיך אני יודע שהוא לומד זוהר? הוא כל הזמן מצדיק הרבים. הוא כל הזמן אומר רק טוב על עם ישראל. אף פעם הוא לא אומר כתרוג. ואז הוא הופך כמו כוכב. משכיל זה דבר טוב. בוודאי, אם הוא משכיל לדוד, בוודאי, אם הוא בכוח של שכל, שכל זה לא ביטול, אנחנו לא איזה טמבלים שצריך לבטל לא, ולנטרל לא. את הכוח השכלי שלנו. הכוח השכלי שלנו בא אחרי החיים. קודם כל תחיה, ואחרי זה תשכיל. אז זה חשוב שיהיה שכל. אבל שוב פעם, פה הדבר העיקרי פה, זה להצדיק כל הזמן לחפש את הטוב שבעם ישראל. למה יש פסוק וראה בטוב ירושלים? משמע שאפשר כל הזמן לראות גם דברים אחרים. אז למה אתה לא אומר את זה? תראה את הטוב. אז זה מה שאומרים לך. אז אם אתה רוצה להיות חלק מהגדולים, כך אומר הזוהר הקדוש, שבסוף הגלות, בקץ הגלות, בתחילת הגאולה, יופיעו אנשים מעם ישראל, שמה היא תהיה התכונה שלהם? רק מדברים טוב על עם ישראל. לך ללמוד אצלם. בסדר? ומי שחז ושלום, כל מה שהוא אומר זה רק כתרוגים על עם ישראל, תיזהר, תתרחק ממנו. כי הוא מכער את השכינה, ואז הקדוש ברוך הוא לא רוצה להתחבר איתו. אז תקנה לה קישוטים לשכינה, זה נקרא קישוטים. היא כבר יפה. כולך יפה רעייתי, ומום אין בך. הקדוש ברוך הוא אומר לה, את יפה. אבל אתה, חז ושלום, מלביש אותה לבושים לא יפים. אתה קונה לה, אתה לא קונה לה תכשיטים, אתה לא נותן לה מתנות. למה צריך לתת מתנות לאישה? ככה כתוב, 24 מתנות צריך לגבר לתת לאשתו בחיים. 24 מתנות יקרות. מה זה? מאיפה זה בא? איפה הרשימה? מאיפה זה בא? מהקדוש ברוך הוא. קדוש ברוך הוא, עם ישראל צריך לעשות לכנסת ישראל 24 מתנות בחיים. זאת אומרת, אתה צריך לדבר כששומעים אותך, אומרים, וואו, איזה אידיאליסט. כן, הוא מדבר טוב על עם ישראל. מה זה 24? כי זה כל השעות של היום. זה נקרא חד קוד. כן, זה כמו קודקוד, אבל בצורה אחרת. זאת אומרת שאתה צריך כל הזמן, קד שעות, 24 שעות, לחשוב רק איך שהשכינה, שהאישה תהיה יפה. זה גם מה שאומר ליתרו. סמר, גם כשאתה ישן. איך השם דיבר טוב על ישראל. נכון, בדיוק. איך, לא הבנתי. תחזור, תחזור על זה. מה שאומר ליתרו, לך עמנו ויתרנו לך, כי השם דיבר טוב על ישראל. רק השם דיבר טוב על ישראל. זאת אומרת, צריך להיזהר מאוד מאוד מאוד. 24 שעות צריך לחשוב רק מחשבות טובות על עם ישראל. ואז אתה נקרא משכיל כזוהר הרקיע, מצדיקי הרבים, ככוכבים. זה לא פשוט. זה לא אומר שאתה לא רואה את התיקונים שצריך לתקן. זהירות. אבל אתה לא, זה המשכיל. אתה לא שיקור. אתה אומר הכל יפה, הכל בסדר. אבל אתה לא אומר את זה בצורה של... לא מבליט את הפגמים. זבל, אין מה לעשות בכלל פה. כן, אבל אפשר להעיר, בכל זאת, לכם לא היה אפשרות לחכות, או לא היה אפשרות, לא יודעת. מה? אז צריך לדעת איך עושים את זה. זה לא פשוט. לא פשוט בכלל. זה כמו להעיר היום למישהו. להעיר. כן, או להעיר או להעיר. צריך לדעת איך עושים. להעיר, לא. גם אתה לא אומר כלום. אז צריך לדעת איך אומרים. כי מי אתה בכלל שאתה רואה את הפגם? אתה בעצמך עכשיו עושה פגם כשאתה אומר את הדבר הזה בצורה שאתה אומר. אז צריך להיזהר מאוד. איך אומרים דברים? כן. אז
הלבוש. אני לא שמעתי. הוא לא כל כך יפה. נכון. שנייה לכם בבוקר, לא שמעתי. נכון. בסדר, נכון. ישראל, אף על פי שחטא, ישראל. שמאי. זאת אומרת, אתה צריך לדעת, להיזהר איך אתה מתבטא בפה. אני מהיר. כלומר, הנזק שאתה גורם הוא רק, הוא גם נזק לעצמך קודם, וגם נזק חס ושלום לחיבור בין הקדוש ברוך הוא וכנסת ישראל. ואילון, לבני נשה דאינון אטימין ליבה ועיינין. אוי ואבוי להם, לבני האדם, שהם אטומי לב ועיניים. זאת אומרת שהעיניים שלהם מלאים בתומעה, מלאות בתומעה. אטומים זה תומעה. כלומר, הם לא רואים כלום. והאוזניים שלהם והלב שלהם, הכל סתום, הכל אטום. דהיינו, עיני שכלם סתומות, עיני השכל, לא סתם העיניים האלה. יש עיניים פנימיות. איך זה שאתה לא רואה דברים? איך זה שאתה לא מגלה? כן? אז כל העניין הזה צריך הוא אומר, אוי ואבוי, אם יש לך דבר כזה, תופעה כזאת, שאתה סתום בפנים, אתה סגור, אתה מנעול, יש לך בעיה. אבל זה תפיסת עולם, קשה לשנות נקודת מבט לאדם. בשביל זה לומדים, כדי לשנות, להשתנות. אם השיעור לא פועל בך, אז בשביל מה לומדים? אני צריך לצאת משיעור, עם שיעור. מה זה שיעור? מידה. אז זאת אומרת, אדם כזה צריך להיות בשיעור כזה. לא, אני שואל איך אני יכול לעזור לך. אתה צריך להיות במקום הנכון, עם האנשים הנכונים ובזמן הנכון. זהו. תשתדל. תשתדל לרצות, קודם כל. אם אתה רוצה את זה, אם תבקש את זה, תהיה. במקומות הנכונים. בזמנים הנכונים. אבל צריך לבקש את זה. צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא תפגיש אותי. הרי מה עושה הקדוש ברוך הוא מאז שהוא ברא את העולם? מזווק זיווגים. מה אנשים חושבים? שזה רק בין איש לאישה, נכון? לא. זה לא נכון. זה הכל בין רב לתלמיד. איזה רב יהיה לך בחיים? איזו ישיבה? איפה תלמד? באיזה סגנון? כל זה זיווגים בין מי למי? וכל דבר, כל דבר בחיים זה זיווג. איזה מכונית יש לך, איזה לבוש אתה לובש, כל זה זיווגים. הסוורדר הזה, הצמר הזה מחכה מבריאת העולם שאני אלבש אותו. אתם מבינים? זה זיווג. כל דבר זה ככה. עכשיו, אם אתה מבין את הדברים האלה ואתה מבקש את זה, הקדוש ברוך הוא תפגיש אותי עם הדברים הנכונים. בזמנים הנכונים. אתם מבינים איזו תפילה זו? אז זה העניין. הוא מתחיל לעשות כמו נחמה. שמת לב? כל זיווג הוא נכון. מה? בעיקרון כל זיווג הוא נכון. לא. אני לא רואה את זה. לא. לא, אני לא. תתפק בלישון. לא כל זיווג נכון. אדם שמתחתן עם גויה, זה זיווג לא נכון. לא כל זיווג נכון. זה לא נכון לומר. אבל קיבלתי את המדרגה שלי, כאילו, אתה מה ש... זה מה שהיום אתה הגעת למדרגה הזאת, נותנים לך, נכון. בעצם מהמדרגה שלך, אבל אל תגיד שזה נכון. כן? צריך להיזהר מאוד. לכן, דלא משתדלין למינדה ביקרא דמרהון, מחמת שאינה משתדלין לדעת איך לכבד את הקדוש ברוך הוא. מה זה איך לכבד את הקדוש ברוך הוא? זאת הבעיה שלנו, אנחנו לא יודעים איך לכבד אותו. מה זה לכבד אותו? לתת לו כובד. כלומר, איך הקדוש ברוך הוא יתפוס משקל בחיים שלי? והוא על ידי לרצו ילה בשכינתה. הדבר היחידי שהקדוש ברוך הוא רוצה, זה הכבוד שלו? שתעשה את השכינה יפה. זהו. זה מה שהוא רוצה. הוא רוצה אישה יפה. אמרתי לכם כבר בכמה פעמים, נכון? מה שאומרים חכמים. אישה נאה, כלים נעים ובית נעים מרחיבים דעתו של אדם. הקדוש ברוך הוא רוצה אישה נאה, כנסת ישראל. הוא רוצה להגיד לך, כולך יפה רעייתי. אבל אתה אל תלכלך לי את האישה הזאת, בבקשה. אל תדבר לשון הרע לעם ישראל. ממי אנחנו לומדים את זה בכלל? בראשונה, משה רבנו. משה רבנו אמר מילה אחת. הם לא יקשיבו לי בכלל. לא יקשיבו לך? עכשיו אתה במחלה, אתה מצורע. בגלל שאמרת לשון הרע לעם ישראל.
הקדוש ברוך הוא עשה את משה מצורה, בגלל זה. בגלל שמשה אמר הם לא ישמעו לי. הם ב... תראה איזה זבל הולך במדינה הזאת. זהו, רק מילה כזאת. צריך להיזהר מאוד מאוד איך מדברים. לכן צריך לרצותו שתתייחד, כן? שיתייחד עם השכינה. בכמה תחנונים ובפיוסים של בני ישראל בתפילתם. זו התפילה העיקרית. כך אתה מפייס את הקדוש ברוך הוא. ביניהם, כן? לנחת לגבי שכינתה, להוריד את זה איראן פין אל השכינה כדי להעל אותה. זה מה שהוא חפץ. אז זה יפה, כי כשאתה נשוי ואתה מתייחס לאשתך ככנסת ישראל, אז אתה בונה בית למעשה. כן, זה מדרגה, זה לא פשוט בכלל להגיע למדרגה כזאת. כן. אם האישה היא כנסת ישראל, היא צריכה לראות את בעלה כזה איראנפי. זה הפוך, זה עכשיו הפוך, זה בסדר גמור, זה מסתכל. זה הולך משני הכיוונים, כן? אבל זה ישראל, שאימא... אבל אם זה דיווק והם לא באותה מדרגה, הם לא נוגעים לאותו קו, את צודקת. אז כמה אפשר? נכון. לכן יש גם אפשרות לכמה אנשים, לכמה מדרגות. זאת אומרת שיש בעצם כמה חיבורים בכל אחד, כמה חיבורים אפשריים. אז יש חיבור של מה שנקרא בשיר השירים, יונתי, רעייתי, יפתי ותמתי. תמתי. אז תלוי באיזה קומה. אם האישה שלך היא כמו יונה, כן? אחותי, יונתי, רעייתי, תמתי. באיזה גובה אתה עכשיו עם האישה שלך? תלוי. או יונתי, כל פעם שיש בעיה היא בורחת כמו יונה, לאמא שלה. תמתי עושה לו את המוות כל היום. כן? רעייתי, כן? זה היא מגלה לו את הרע שיש בו. אבל היא גם כן רע, חברה. ואחותי, אחותי זה המדרגה הכי גבוהה. זה נשמה. כן. לכן אומר אברהם, אחותי את. אמרינה אחותי את. אז זה מדרגות מדרגות. לכן יעקב התחתן עם כמה נשים? ארבע. כלומר, עם ארבע מדרגות. בסדר? באחד הם לא מסתדרים. דרך אגב, האישה היא כל כך גמישה שיש לה את ארבע מדרגות, אם היא יודעת לפתח את זה. כלומר, כל יום היא אומרת לבעלה, טוב, מה אתה רוצה שאני אהיה? אמא שלך, אחותך, כן? טוב. כל שכן, לאט ערה ברחימו לגבה. וכל שכן, לעורר בו אהבה אליה. זאת אומרת שאתה צריך כל הזמן לחזק את קשר האהבה, לדאוג שהאהבה תהיה אהבה בוערת. אם היא בוערת, יש לה גם מידת הדין בפנים. נכון? אז באהבה צריך שתהיה אש. אם אין אש באהבה, זה אהבה רדומה. אין כלום. בוקר טוב, לילה טוב. אתה הולך, רואה, אתה לא מסתכל כבר על השני, אין כבר קשר. וזה מה שמעורר להמשיך לחסדים. כמה דתקינו, כמו שתקנו חז"ל, לומר ביוצר הבוחר בעמו ישראל באהבה. זה נקרא הבוחר בעמו ישראל באהבה. אם אתה לא בוחר באהבה, אז מה אתה עושה איתה? בשביל שממשיכים את אהבת חסד לשכינה. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, להמשיך את החסד לשכינה, להמשיך נתינה, כדי שהעולם הזה יהיה עוד יותר בנוי. כן, הרי מהזיווג ביניהם נולד תינוק, נכון? מה זה התינוק? זה לאו דווקא תינוק קטן. זה גם, אבל זה... הרי אנחנו לא מתחברים עם אנשים רק להולדה. אז מה, כל פעם שאתה מתחבר עם האישה, למה זה? יש, תולדות אחרות. לעצם החיבור. לעצם החיבור. עצם החיבור, גם יש לו מעלה לפני עצמו. והוא מוליד מדרגות שאתה לא רואה, אבל זה מוליד מדרגות בעולם. לכן כל הזמן אנחנו מייחדים לשם ייחוד קודשי בקושרינטה. אנחנו ממשיכים... Mm-hmm.
אשתי. זהו, מי שרוצה להחזיר שמונה, לא קיבלנו? אוי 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 וזו אני מאוד רגוע, שימי לב, אני מאוד רגוע. קודם כל אני רוצה להודות לכם על עצם העובדה שאתם נאמנים ובאים כל יום חמישי, כל יום שישי. זה הדדי. צריכים לנשום מתישהו, לא? השיעורים האלה זה בכלל לא מובן מאליו. ואני כל הזמן שואל את עצמי, מה הם באים לשמוע אצלי? מה יש להם לעשות פה? למה הם לא ישנים בלילה? אז קודם כל תודה רבה. תודה. שבוע שבוע הייתי חולה בו, ומשנה באמת, אבל בלילה כל הזו אני התעוררתי והייתי בהיי, כי אני שמעתי דברי תורה, דברים כל כך יפים, בתוך שינה, לא שמעתי כלום, אבל כל הזמן התעוררתי וחזרתי לישון, זה היה כזה עולם קסום. תני לה נשיקה. לא שמעתי לשיעור, אבל ברוך השם, את יודעת למה? כי את בעצם בתדר, את בתדר. אז בשיעור, זה נקרא, גם אם היא לא פה, היא פה. זה נקרא עקביות בתורה. כשהשיעור הוא בקביעות, אז גם כשאת לא נמצאת, את בתדר הזה. ברוך השם, ברוך השם. מה? האמת שבאים, אתה שאלת למה אנחנו באים לפה. אני באה למסעדה. למסעדה? כי אני באה לאכול את הרוב אוכל רוחני. זאת השם. צריך להיות שף. אני אבוא עם הזה של השם עכשיו. טוב. תיקון כף א' דף מספר 9. ואחד קיימים קדמה, וכשעומדים ישראל לפני הקדוש ברוך הוא בתפילת העמידה, כלומר תפילת העמידה זה נקרא לעמוד לפני השם, כלומר פנים בפנים. למה? למה זה חייב להיות פנים בפנים? כי זה זיווג, זיווג זה פנים בפנים. ולכן זה כשהעם ישראל עומד לפני הקדוש ברוך הוא בתפילת העמידה, עכשיו אתם מבינים למה קוראים לזה תפילת העמידה, צריך למי קם קדמה בדחילו, צריכים לעמוד לפניו ביראה, כי יראה היא במלכות. כלומר הדבר הראשון שאתה צריך לבנות בקשר זה יראה. מה זה היראה הזאת? זה לא פחד, זה יראה שלא לאבד אפילו רגע אחד את הקשר של האהבה. בסדר? ואיך אתה בונה את המלכות? דרך היראה, כי היראה זה מלכות, זה הולך איתה ביחד. כלומר, אם אתה רוצה לעשות אותה כלי, אתה צריך לתת לה את הגבולות. וזה הבניין של היראה, שהיא בחינת תפילה, זכאין אינון ישראל ליד אין לפייסה למרהון כעת קייאות. אשריהם ישראל שיודעים לרצות את בוראם בתפילתם כראוי. כלומר, להתפלל כמו שצריך באמת. כלומר, להיות בקשר כמו שהוא רוצה שהקשר יהיה. ולחברה בפימי הוא, בצלותיהון טרן שמהן אילן דאינון הוויה ועדני. בחיבור. כלומר, איך אתה עושה, איך אתה גורם לכך שאתה עושה, מרצה את הבורא, על ידי זה שאתה יודע לחבר בפה שלך, בתפילה שלך, את שני השמות, שם הוויה י' כ' ו' כ' ושם עדנות. א' ד' מ' י'. איך מחברים את זה? ההי האחרונה של הקי מחוברת עם העדנות. כן, טוב, זה בציור, בכוונה. בציור, בתפילה, נכון. אבל אתה צריך לעשות את זה אתה צריך לראות, הרי זה מה שאנחנו עושים, אני רואה שם
ואני אומר שם אחר. נכון? אתה רואה י, ק, ו, ק, ואתה אומר א, ד, נ, י. נכון. אז בעצם אתה מחבר עכשיו מה? עולם פנימי ועולם חיצוני. בסדר? זאת אומרת שזה הזיווג, זה הזיווג האמיתי. אתה מחבר בעצם את העולם הקבוע עם העולם המשתנה. בסדר? אנחנו צריכים לחיות בעולם הזה, כן? למרות שהתדר של העולם הזה הוא ככה, ככה. הבעיה זה שפה זה או זה או זה. או שאתה מת או שאתה חי. חס ושלום. נכון? אז המת זה ככה והחי זה ככה. אבל גם כשאתה חי תיזהר, אתה כל הזמן במפגש עם הקו. אתה צריך לתפוס כמה שיותר. במילים אחרות, העליות והירידות שלך צריכות להיות יותר ויותר קטנות. ואחרי זה עוד יותר קטן. כלומר, אתה הופך להיות אדם יותר יציב. אתה לא כל הזמן פעם עושה פרצוף כזה, פעם שמח, פעם מנשק אותך, פעם יורק עליך, פעם משוגע. זה לא עובד ככה. מי שיכול לפתח יחסים עם מישהו, זה רק עם מישהו שהוא עקבי, שאתה יכול לסמוך על הדבר הזה. אני לא כל רגע צריך לדעת, אתה אוהב אותי, אתה לא אוהב אותי. כל שנייה אישה שואלת את בעלה, אתה אוהב אותי? נכון? כל אנשים, כל הזמן, אתה אוהב אותי? אתה לא אומר לי שאתה אוהב אותי, אתה אוהב אותי? למה? למה? בגלל שמרגיש כי אין מדרגה, אין. כי זה ככה. זה לא עובד ככה. אתה צריך להגיע למדרגה של שיות. מצב רגוע, רגוע, רגוע. ללא גלים. בלי גלים, בלי קפיצות, בלי כלום. ים שקט. זה הדבר, זה המנגנון הכי הכי נוח. ככה צריך להגיע. כמו כדור הארץ. תראו איזה יופי. אתם יודעים באיזה מהירות אנחנו מתקדמים עכשיו בחלל? מדהימה. תראו איזה שקט. אף מכונאי רכב לא ימציא רכב כזה שקט. לא שומעים כלום. תשים עכשיו מיקרופון מיוחד, אתה תשמע את הרעש של המהירות של החלל. שמעתם את זה פעם? תיכנסו לאינטרנט, תכתבו הרעש של החלל. אתם תשמעו שם, זה מפחיד. כמו תינוק בתוך הבטן. נכון? ככה זה שומעים? והוא בפנים, שקט מוחלט. אז אותו דבר פה, צריך למצוא את הקו עד שבסוף אתה הופך להיות כזה, ממש. וכשאתה מסתכל בפנים, זה עדיין חי. זה נקרא הוויה ועדני. הוויה זה זה, ושם עדני זה זה. אם אתה יודע לחבר את זה, אני אצייר לכם את זה בצורה אחרת, כי פה אתם לא רואים את זה. האמת זה ככה. בסדר? אבל את הפנים. זה הבניין, ואם ויושר. אני מסתכל על זה ככה, זה בעצם ככה. ספירלי. זה עיגולים ויושר, לא? רגע, בסדר? זה מבט צעד. לכן מבצע. כל פעם שאתם פותחים ספר קבלה, הציור הראשון זה זה. אז אני צריך לצמצם את הקוטר? ולהצמד למרכז? אין כאילו... שום צמצום, אל תצמצם לא. שום כתרים, לי... יעזור. מה אתה רוצה לצמצם? למה אתה רוצה לצמצם את הקוטר? הקוטר זה זמן. כן. כל זה זה זמן. העיגול זה זמן. נכון, וזה נצח. להצמד למרכז. כאילו, את הספירלה, להצמיד אותה למרכז. נכון, אבל אתה לא צריך להצמיד אותה למרכז. אז הנצח זה יותר רווקי. היא צריכה להתקדם לפי הערכים של הנצח, זהו. אז הנצח זה יותר רווקי. והדנות זה זמן. נכון. אסור להתפלל. אסור. עדיף לא להתפלל בסידור שאין בו שילוב של שני השמות כשאתה מסתכל על הברכה. לא להתפלל בשמות שיש לך שני יהודים. סידורים כאלה, ברכת המזון כזה, חבל. חבל. בסדר? יום אחד הלכתי עם הרב של היישוב לרב מרדכי אליהו זצ"ל. אז הוא שאל את הרב,
הוא לא שאל אותו. הוא אמר לו, אתה לא מתפלל עם סידור של שילוב של שני השמות. אז הרב אומר לו, לא. זה היה לפני כמעט 18 שנה. אז אמרתי לו, אני אקנה לך סידור כזה. הוא אומר לי, אבל אני ספרד. אמרתי לו, בסדר, יש. חלקת יהושע, יש. הוא מתפלל על אדם. נכון, זה הסידור שקניתי לו. מתפלל בו, כן? אז זה סידור חשוב שצריך כל הזמן לשלב שם השם, י' כבבקה עם שם הדמות. כל פעם שאתם קונים סידור, ברכת המזון, לא חשוב מה, או מדפיסים משהו, תשתדלו לעשות את החיבור הזה. חשוב מאוד שהמוח, זה גם כן קשר עין, שאתה לומד לעשות את הקשר בין שני השמות. גם היוד יוד זה, יוד הראשונה זה... נכון, נכון, אבל הבעיה זה שאתה לא רואה את כל השם. אתה יודע את זה, אבל אתה צריך כל הזמן לראות את השם. עכשיו, לכן אומרים בגמרא, גדול העונה, אמן יותר מן המברך. למה? זה אמן, זה גמטריה, שני השמות ביחד, זה 91. נכון, אילן. לכן יותר חשוב מי שעונה אמן, כי כשהוא אומר אמן, בעצם זה שילוב הוויה והדני, יותר מן המברך שהוא אומר רק שם אחד. והוא צריך לעשות עבודה כדי לחשוב על השם השני. שבשילוב, כן, כזה, אז תסתכלו על השילוב, כן, שורה חמישית, שישית, כן, מתחיל ביוד ומסתיים ביוד, ושם יוד כבב כמתחיל, ושם עדני אחריו. כי בכל ודיבור, שבכל טבע, מייחדים אלו שני שמות. כל הזמן צריך לחשוב על השם הזה. זה שם שצריך, כל הזמן זה מה שמחבר בין העולמות, זה מה שמחבר בין הזכר לנקבה, זה מה שמחבר בין אור לכלי, בין שמיים לארץ, בין אור לחושך, ומה שאתם רוצים. דבהו זימנה, באותו זמן, כשהם מייחדים את אלו שני השמות, נאמר, אז תקרא והשם יענה. אז. כן, מה זה אז? זה אותו דבר. זה א', וזה ז'. שבע. בסדר? כי זה העולם שמשתנה. זה הזמן, זה השבע. שבע טבע, כן. וזה הנצח. א'. א' וז'. בסדר? אז יש שיר משה. זה לא ספירת שמינית? וואה, נו, זה יוצא ביחד. מה זה שמינית? יש בו א' וז'. אם זה היה לבד שמינית, היה חטא. ברגע שאומרים לך אז, אז תיקח בחשבון שיש א' וז'. את שניהם. כלומר, אחד רוכב על שבע. מה זה אחד רוכב על שבע? מי אמר את הביטוי הזה? המערל. אחד רוכב על זין. א' רוכב על זין. כלומר, הנצח רוכב על הזמן. עני אז... ורוכב על חמור. מה? המילה אז היא גם שווה לעבר, עתיד ועובד. נכון. כי כשאני אומר אז, אני יכול להגיד אז הייתי, בעיניו כמוצאת שלום, אז ישיר, אז אהיה, כן? כלומר זה למעלה מהזמן. אבל איך זה למעלה מהזמן? תוך כדי כיבוד של הזמן, כי יש זין. זה לא סתם למעלה מהזמן. לא, זה רק השילוב. כי אם זה היה למעלה מן הזמן, בלי הזמן, אז מה אתה עושה פה? זה הקדוש ברוך הוא שמתבטא בזמן. יפה. אז על זה נאמר חבלז. טוב. אז נאמר, אז תקרא, כן, והשם יענה, פירוש על ידי חיבור שני השמות שיש בהם חטא אותיות כמניין אז. כלומר, כמה אותיות יש בכל השמות, בשני השמות? שמונה, ארבע של שם הוויה, ארבע של שם הדני, זה נקרא אז. אז אז, תקרא, כשתקרא אז, ממש, כשתקרא, when you read, כן, אז השם יענה. הוא מפרש מה שכתוב, השם הוא ובית דינו. כל פעם שכתוב השם זה הוא ובית דינו. כלומר, זה אירנפין ושני בתי דינים שלו. ודע,
שכין תאילאה ותתאה. מה זה בתי דינים? בינה ומלכות. זה בתי דין. בית דין עליון, בינה, בית דין תחתון מלכות, והוא באמצע. בסדר? אפשר לומר שזה בצורה אחרת, בינה למעלה, מלכות למטה, וזעיר אנפין מחבר ביניהם. ככה זה דגל ישראל, מה אתם חושבים? זה בינה ומלכות. זה שני עולמות, וזעיר אנפין שבאמצע, מחבר בין שני הקומות. וזוהי שכינה עליונה ותחתונה, שהם לאה ורחל. אתם רואים, אתם יכולים בעצם להביע את זה בצורות שונות. כן? במקום לכתוב קו פה, קו פה, אני יכול לכתוב לאה רחל, ולעשות וו באמצע. אותו דבר. מה? יפה, דגל. תודה. יצחק. כן. הוא יפה, נכון. אבל איך הדגל מגיע ל... מה? זה שבע, הדגל? עוד פעם, זעיר אנפין זה שש, נכון? זאת אומרת שזה החיבור בין עולם עליון לבין עולם תחתון. זהו, שש מדרגות. אמרתי לכם כמה מדרגות יש בין הלב לבין הפה. זה אותו דבר, הלב, הנה הלב, הנה עוד שם לב, פה, ושש מדרגות באמצע. שש שעות. כי ששת ימים עשה השם את השמיים, ואת הארץ. אין, הכל אותו דבר. שום דבר לא מובן מאליו ופשוט כמו שאתם חושבים. כשאתה מעמיק, אתה רואה שהכל ביסודות של קודש. אין דבר אחר. לכן זה נקרא לאה ורחל, ששתיהן נמתקות על ידי הייחוד של שני שמות, הוויה ועדני, ומסכימות לרחמים. זאת אומרת, לאה ורחל מסכימות שיש להם גבר אחד. זה עיר אנפין שמחבר בין שתי הנשים. ואפילו אחת נותנת סימנים לאחותה. כן, מעבירה למסרים כדי לשמור על הקשר הזה בין העולמות. זה הסולם של יעקב. שמחבר, ראשו מגיע השמיימה ומוצב ארצה. מסכימות לרחמים זה מסכימות ללדת. מה? מסכימות לרחמים כמו לרחם. נכון, הרחמים זה רחם. אז זאת אומרת שזה רק בשילוב של בינה ומלכות. עולם הבא, עולם הזה. ודע איהו רזה, וזהו הסוד מה שכתוב, אם תשכבון בין שפתיים. אל תקרא אם בחיריק, אלא אם בצרה. כמו שאמרנו, אם תשכבון. רוצה לומר שעל ידי קול ודיבור, היוצאים מבין השפתיים, או השפתיים עכשיו, ממתיקים את רחל ואת לאה, נקראות אם. כלומר, יש לנו שתי אמהות. אמא עליונה, אמא תתאה. כן? להבדיל אלף הבדלות, הם גנבו הנוצרים, בכנסיות שלהם, יש להם לאמא הגדולה, אם סופריאר, לממון, למייך סופריאר, חס ושלום. כן? גנבו לנו את כל העניינים האלה, שטויות במיץ עגבניות, אבל אצלנו זה בקודש, זה העניין. אז אתה צריך לדעת שהם הבנים שמחה, זה הבינה, ויש לה גם כן מלכות, הביטוי שלה, ממשי. אז סליחה, איך אמרת שבינה זה, מלכות זה דינים? כן. איך מגיעים לרחמים? בגלל שאתה מחבר בין השורש של הדינים לביטוי של הדינים. כלומר, איפה הדין נמתק? בשורש. רק בשורש. אז מי מחבר את הדין שהוא חיצוני עם השורש? זה ירדתי. זה התפילה, זה הפתילה. למש. הנה, מלכות, פינה, וזה ירדתי. נר. נר, אותו דבר. איפה יש קול בתפילה? איפה יש קול בתפילה? זה. אתה פשוט מתחבר לגל שכבר משדר. בסדר? יש קול בתפילה, אתה רק מחפש את התדר. או ברדיו. אתה משתלב במה שקורה כבר. לא אתה ממציא תפילה. כל זה השהייה?
הכל זה כל הזמן, זה לא רק השהייה. בוא נגיד שבזמן שאתה מתפלל, גם השהייה ממשיכה. נכון, נכון. פשוט מאוד להתפנות. הלהבה בנר היא מסמלת את הבינה. הבינה שזה כנסת ישראל? לא. קודש הבריחו? לא. עולם הבא, שורש. שורש של כנסת ישראל. כנסת ישראל זה כבר הביטוי. כן, זה הנר עצמו. של כל הנר. נכון, כל הבניין. לכן, מלכות, רחל ולאה נקראות אם. שתיהן נקראות אם. ואמר דאי קורבנה דקודשה בריחו, שהאם היא קורבנו של הקדוש ברוך הוא. לוודאי שכינתה היא קורבנה דילה, כי ודאי השכינה היא הקורבן שלו, שצריך לקרבה, לקרב אותה, לבעלה. זה נקרא קורבן. מה זה קורבן? לקרב את האדם, קורבן, קרב, למה? לנון. נון זה 50, כלומר בינה. כלומר, קורבן זה להיות קרב לנון. זהו. איפה אני נמצא כשאני עושה קורבן? בעולם הזה. בבית המקדש. כלומר, מה זה המזבח? מלכות. אז מה אני עושה במלכות? אני מקרב את המלכות לשורש שלה. הנה, זה המזבח. אני מנסה להעלות את הכל לשורש. את זה על ידי בקר. אז אני, מה אני עושה? אני מעלה בעצם את כל החיים לשורש החיים. אז אני צריך להביא את עצמי. אבל בגלל שאני לא מביא את עצמי, אני מביא במקומי תמורה בעל חי, שהוא מייצג את כל החיים, ואני אומר לקדוש ברוך הוא, כל החיים אני מעלה אותם אליך, אתה השורש. זה בעצם הקורבן. עכשיו, אם הייתי יכול לעשות את זה בלי קורבנות, הייתי צריך לעשות את זה ככה. אז ככה אומר הרמב״ם, שבגלל שאומות העולם התחילו לעשות כל מיני, אז יש לנו גם כן העניין, אבל לעתיד לבוא גם זה מתבטא. אני לא צריך לחיות על חשבון של מישהו אחר. אז לא יהיו קורבנות. אז כבר לא יהיו קורבנות, גם לא נאכל בשר. זה נקרא חזון הצמחונות של הרב קוק. הוא כתב ספר, חזון הצמחונות, על העניין הזה. בסדר? שאנחנו היום חיים על חשבון של חיה. מסכנה, כשאתה הולך למסעדה לאכול סטייק, מישהו מת כדי שאתה תחיה. איזה זכות יש לך לעשות את זה? איך אתה יכול לעשות דבר כזה? אז יפה, היום, בגלל שאנחנו לא יכולים לעשות את זה, אז אנחנו בעצם במדרגות עליונות. אז בשבת אנחנו חייבים לאכול, בגלל ששמה, וכתוב, מי שהוא עם הארץ, אסור לו לאכול בשר. למה? כי הוא לא יודע לכוון בכלל את כל הכוונות האלה, בשבילו זה רק סטייקים. כלומר, הוא הופך להיות יותר ויותר חומרי. בחיצוניות. מה הבעיה בבהמה? זה לא שהבהמה היא לא טובה. הבעיה בבהמה זה ההפך מאדם. אדם זה א' בתוך דם. הבהמה זה שתיים, ב' המה. הם שתיים. כלומר, אתה בעצם בעולם של דואליות. אתה בבעיה. זה נקרא אלמה דה פירודה. וזה אלמה דה ייחודה. אז אם אתה, חס ושלום, לא מבין ואתה לא מקשר את הבהמה עם האדם, לא הבנת כלום. לכן כתוב, אדם הוא בהמה, תושיע השם. איך עושים את החיבור? על ידי הכוונה. איך אתה אומר? אתה אומר שלא אוכלים בשר, בשבת כן. אז אמרתי, על ידי הכוונה. על ידי הכוונות שאתה בעצם מחבר את שני העולמות. אתה מעלה את הרצון אל השורש, אתה מברר את הבירורים שבעולם הזה ואתה מעלה אותם לשורשים העליונים. אז יש אנשים שיש להם מדרגות אחרות שהם יודעים לעשות את הכוונות האלה בלי זה. בלי לאכול בשר. זה לא פשוט. הרב הנזיר, כן, הפסיק לאכול בשר, זה מעלה אחרת, כן, מעלה גדולה מאוד. מורי ורבי גם היום,
כן, שהוא התלמיד של הנזיר, הרב צוקרמן, גם הוא לא אוכל בשר כבר. אז הוא במדרגה גם כן, הוא עושה את הבירורים במדרגות אחרות. גם צמח זה חי. נכון, אבל זה מדרגה אחרת של חיות, יש מדרגות של חיות. המדרגה של הצומח, גם היא בסופו של דבר מתבטלת, לאט אחרי זה. כלומר, גם הדומם, גם הצומח, גם החי וגם המדבר. כלומר, באלף העשירי, מה נאכל? דעת. אי אפשר להגיד, אין מילים לבדל. עץ חיים. מעץ הדעת. כן, זה... לא. חיים. זה כבר עץ החיים. עץ החיים. זאת אומרת, זה גם לא מן, כי זה גם לא אכילה גשמית. כלומר, אנחנו לאט לאט נעלה בעולמות, בדרגות, שאנחנו כבר אין צורך. משה רבנו, כשהוא למעלה, מה הוא אוכל? כתוב, לחם לא אכל, מים לא שתה. מה? איך 40 יום ו-40 לילה? למה? כי הוא עולה במדרגה שאין זמן בכלל. פה, למטה, עברו 40 יום. אבל בחללית של משה, אין זמן, זה שנייה. הוא אפילו לא מבין בכלל, הוא עולה ויורד. איך הם הספיקו? הוא אומר, מה, עברו 40 יום פה? כן, יש סרטים אפילו על דברים כאלה, כאילו איזה אסטרונאוט עולה, חוזר, פתאום זה עולם אחר פה, כוכב הקופים, כן, רק קופים זה פה. הילדים שלו פה סטנים יותר ממנו. מה קרה? עברו 600 שנים כבר. כן, אני רק עשיתי טיול וחזרתי. אז כשאתה עולה בעצם במדרגות עליונות ואתה חוזר לעולם הזה, פה בעולם הזה עברו המון שנים, ולמעלה בעצם לא עברה שנייה. כמו בחלום. כמה זמן לוקח חלום? שנייה. ואתה יכול לחלום כאילו זה שנים, נכון? מה זה אומר? זה אומר שאתה יכול להגיע למדרגות של השגה בקיצורים גדולים מאוד. אם אתה נוגע במקומות עליוניים, זה כאילו למדת פה שנים, אתה כבר זקן בלימוד. איך? פשוט עלית למדרגה שאין זמן. נכון, גם הזמנים בעולם הזה לא דומים. נכון. היו, יצאו למעלה מן הזמן, זה נקרא בחיפזון. הכהנים אכלו בשר כל הזמן. כן, נכון. זה בגלל שאנחנו עכשיו במימד כזה, בעולם כזה. אבל גם לעתיד לבוא זה יתבטל. בסדר? הם אוכלים קודשים בעצם. נכון. טוב. זה העניין של הקורבן. את הצומח אתה לא שוכל, אין לו דם. נכון, יש גם כמה חיים, גם דג יש לו דם, והוא לא נחשב לבעל חי. הוא קר. כלומר, זה נקרא בעל חי במימד הרבה יותר פשוט. עובדה שאתה לא צריך לשחוט אותו. אתה רק מוציא אותו מהמים, הוא כבר קשה. זה לא פשוט. למה? כי הוא לא נקרא חי. באותה מדרגה של חיים. המדרגה של החיות שלו יותר נמוכה. כן, ולכן הבירורים הם יותר עליונים גם כן, יותר קלים. זה אוכלים דג בשבת. נכון. הבשר זה הבירור הכי קשה שיכול להיות. כלומר, כדי להוציא ניצוצות מבשר, זה כבר... זה מעשנת. טוב. אז אני חוזר, ודא איהו רזה, וזה סוד, מה שכתוב, אם תשכבון בין שפתיים, אל תקרא אם בחיריק, סליחה, אם בחיריק, אלא אם בצרה. רוצה לומר שעל ידי קול ודיבור היוצאים מבין השפתיים, ממתיקים לרחל וללאה, הנקראות אם. פה יש קול שיוצא גם משפתיים. נכון. כלומר, אמרנו שקול זה משהו פנימי. נכון. יוצא, דרך הדיבור. דרך הדיבור. איך צריך את הבירור. ואמר, דאי קורבנה דקודשה בריך הוא תופס טרם. גדלת. דאי קורבנה דקודשה בריך הוא, שהאם היא קורבנו של הקדוש ברוך הוא. ודאי שכינתה היא קורבנה דילה, כי ודאי השכינה היא קורבן שלו, שצריך לקרב אותה לבעלה, זה איראן פין לייחוד. וגין דת תקינו צלותה בקורבנה, ובשביל זה תקנו את התפילות במקום הקרבת הקורבנות. שנאמר, הוא נשלמה פרים שפתנו. זאת אומרת שבמקום או בזמן הקורבן, יש תפילה. כלומר, מה זה תפילת שחרית? קורבן של תמיד של שחר. מה זה תפילת מנחה? תמיד של בין הארבעים.
מה זה ערבית? רשות. כי אין קורבן. בסדר? אבל זה מדרגה צריך להבין אותה גם כן, לימוד בפני עצמך. זה תפילת הקטורת. קטורת זה משהו אחר. אבל יוצא שהיא הכי חשובה. מה? ערבית. ערבית, לכן אני אומר, זה תפילה בפני עצמה. קטורת זה בעצם הכנה לכל החיבורים האלה. האמת שכשאתה אומר תשלח תשלח את האם, זה עם האם. זה לא שאתה שולח את האם. כלומר, אתה שולח את האם ואתה לוקח את הבנים. מה זה אומר במילים אחרות? מה זה אומר לשלוח את האם ולקחת את הבנים? זה לא להפריד חס ושלום בין האם לבנים. לכן כתוב, תשלח, תשלח את האם. עם האם, אתה לוקח את התוצאה, את התוצאה. אתה זכר. כלומר, את התנובה של האם, זה נקרא הבנים. ואת הבנים אתה צריך לקחת, זאת אומרת, אתה צריך ליישם, למה? כי עם הבנים אתה יכול לבנות עוד מערכת. האם כבר נתנה. עכשיו, הבנים צריכים להפוך הם בעצמם לאותה אם ולאותה מדרגה, כל המדרגות. ואז אתה ממשיך ומושך וממשיך. אז למה לא כתובים? מה? זה אם. את, נכון דבר. בעברית, את זה אם. את לא רואה באוטובוסים? אבי את אברהמי. מה זה עת? אם. האם יקרוך זה הכל, זה הבנים זה דיבור? נראה לי שיש פה כמה שלא הבינו. נכון. וגם תקנו לומר, פרשת הקורבנות, בסוד ונשלמה פרים שפתנו. כלומר, אנחנו משלמים על ידי השפתיים שלנו. השפתיים שלנו זה כמו פרים. בסדר? מה אמרנו, סליחה, על ערבית? אמרתי רשות. ועל ידי זה מעלים ומקרבים את השכינה לזעיר אנפין. אז כל זה בעצם מהגאון מווילנה, זצ"ל, שאומר לנו שבעצם כל הבניין פה זה לקרב את החיים לשורש החיים. ומה שכתוב זאת, תורת העולה היא העולה. פירושו העולה ודאי, שתפילתו נחשבת ודאי כקורבן העולה ממש. כלומר, אתה צריך להיות במצב כזה שהתפילה שלך היא קורבן עולה. ועל ידי זה, זאת שהיא המלכות עולה. נכון? מי זאת עולה? לכן זכאה איומן דסליקלה לגבי כתקייעות. אשרי מי שמעלה את המלכות לזעיר אנפין, כמו שצריך, כראוי. דאי הוא שאל בגינה... כי זעיר אנפין שואל בשבילה, מי זאת עולה? דהיינו עולה ודאי. זעיר אנפין שואלת, על ידי מי זאת שהיא השכינה עולה? כלומר, מי גרם, אני מתרגם את זה במילים שלי, מי גרם לשכינה להיות כל כך יפה? אז אפשר להגיד, מי זאת עולה, מן המדבר. נכון, זה בדיוק מה שאומרים. אתה רואה? אתה מגיע להשגות. מי זאת עולה? וקודם כל מי זאת שאלה? כשהשיר אומר מי זאת עולה מן המדבר. מי זה בינה? מי זאת? בינה ומלכות. עולה מן המדבר עצמו. מתרפקת על דודה. לכן, אז היא השכינה עולה, כי זהו עיקר העבודה, להעלות את המלכות. שוב פעם, מה זה להעלות את המלכות? לקרב אותה לאידאות, לאידאלים העליונים. שלא יהיה פער בין מה שיש בשורש לבין מה שיש בתוצאה. ומה שכתב מן המדבר, פירושו מן המדבר, ודאי. בסדר? רוצה לומר, מכוח הדיבור היא עולה ודאי. אז הדיבור של האדם, מה הוא עושה? הוא מחבר קומות. נכון? זה העניין של הדיבור. כלומר, זה מוציא החוצה את המלכות. איך קוראים למלכות? איזה בחינה היא בספירות? נכון? כתוב חוכמה, בינה, תפארת ומלכות, נכון? אז זה בחינה א', בחינה ב',
בחינה ג', בחינה ד'. אז אתה צריך להוציא את הד' החוצה, זה נקרא בר, דבר, דיבור. לכן, מכוח הדיבור היא עולה ודאי, וכי דיבורי התפילה בלתי צירוף מעשה נחשבים כקורבן עולה ממש. אבל בתנאי שמה שאדם, מה המעשה בתפילה? הרי אין מעשה בתפילה, נכון? חבל. לא, הכוונה זה לא מעשה. יפה, צריך להזיז את השפתיים. כלומר, אסור להתפלל ככה. צריך לעשות ככה. ללא קול. זה נקרא עקימת שפתיים. אז העקימה של השפתיים זה המעשה. חשוב מאוד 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 להקם את השפתיים. לא להסתכל רק בעין. כי להסתכל בעין זה לעיין. זה נקרא לעיין. הנה? וצריך להקם את השפתיים, ולא רק לעיין. כי על ידי דיבורי התפילה יש לה עלייה וייחוד. למה חייב שהשפתיים והדיבור יעשה? כן, בפנים, יש דיבור. כי זה זיווגים. הלשון זה כמו היסוד, והוא מכה למעלה ולמטה. ולכן זה בעצם חיבור בין בינה למלכות. על ידי זה ירנפי. בסדר, זה גם זיווגים, הכל אותו דבר. דפימוי חשיב קודשא בריך הוא כתורה דסיני, כי פיו של המתפלל חושב הקדוש ברוך הוא כהר סיני. כלומר, הנה הר סיני. הפה של מי שמתפלל, זה נקרא הר סיני. למה, מה קרה בהר סיני? השם מדבר. חיבור בין העולמות. העולם העליון של הערכים יורד לעולם של הגילוי. זה נכון, זה מתן תורה. איפה זה קורה בגוף שלי? בפה. כלומר, עשרת הדיברות, דיברות. אתה צריך כל הזמן להיות בעשרת הדיברות. אז זה נקרא הר סיני. כמו ששם נעשה ייחוד זון, בהר סיני, מה קרה? ייחוד זון, זה העיקר של הר סיני. זה חיבור. מהחיבור הזה אפילו יש הריון. נכון? זה הר. הר זה הריון. כן. כך על ידי דיבורי פה של המתפלל נעשה ייחוד של זון. לכן הדיבור זה זיווג אחד גדול. כי דרוש מילת מדבר גם על מדבר סיני. זאת אומרת שאתה יכול לשחק עם המילים כמו ששיחקת, מדבר, מדבר, זה אותו דבר מדבר סיני גם כן. כלומר, מה זה מדבר סיני? זה דיבור בסגנון סיני. זהו. סיני. כלומר, מה זה סיני? מה זה סיני? זה שם של מה? של מקום? זה שם של מדרגה. אז מה זה סיני? איזה מדרגה זה סיני? מי נקרא סיני? שקיבל תורה מסיני. נכון, אז מי זה? בינה. סיני זה בינה. אותו דבר. בסדר? סיני שווה בינה. משה קיבל תורה ממדרגה שנקראת בינה. זה נקרא מסיני. ואל תקרא אז... משה קיבל תורה מסיני. אז הוא... כן. מה? עוד לא. הכל בסדר. זה היה מסיני, זה היה אנוכי. כן. אז משה קיבל תורה מסיני, ממדרגה שנקראת סיני. כמה זה בגמטריה סיני? 130, כלומר סולם. סולם. כלומר, משה קיבל תורה מסולם. מסולם של ערכים. צום, קול וממון. אחרי הקריאת שמע, כתוב, ואהבת את ה' אז כל פעם יש כף ו, חמש פעמים, זה 130, והרב מנשה אמר שזה כמו להיות בהר סיני. נכון, נכון, בדיוק. זה הבניין. ובגין דא ובשביל זה כתוב מי זאת עולה מן המדבר. בכל מסגור צורים אם אתה רוצה. מה זה מי זאת עולה מן המדבר? החיבור הזה של מי זאת עולה מן המדבר. שהמלכות עולה על ידי דיבורי התפילה ונחשב כאילו גרם ייחוד עליון כמו שנעשה בהר סיני. אז האדם, מה? בסדר? אז האדם גורם לחיבור, לזיווגים על ידי הדיבור שלו. אז הדיבור הוא חשוב מאוד, והוא כן, כמו משלים, הר סיני. זה משלים את מה שאמרת, לטוב ולרע. כן. החיים והמוות ביד הלשון. צריך להביא דיבורים של חיים.
פירוש, הפסוק הנזכר לכמן, מי זאת עולה מן המדבר, כתמרות עשן, כן, שיר השירים, בכותרת מור ולבונה, מכל אבקת רוחל. פירוש, הרי אני עליתי מן המדבר, בעמודי אש וענן, ההולכים לפניי, אשר היו נראים כתמרות עשן. ועמי היו, עמי, סליחה, היו המשכן והמזבח, שהקטירו עליו כתורת מהרבה מיני בוסם. כך אומר מצודות דוד. זה המשכן. אז מה זה, מור זה כאילו, זה סוג של בוסם, כאילו היא מכותרת בבוסם, היא מריחה טוב. מכותרת מור ולבונה. מה זה לבונה? לבונה זה הלובן העליון, זה המדרגה העליונה, השורש. מור זה סרה. נכון. אז מכל אבקת רוחל, מה זה מכל אבקת רוחל? טוב, זה כבר שיר השירים, למדנו מי שהיה בירושלים. טוב. מה שכתב, מכותרת מור ולבונה, בואו ננסה עכשיו לראות, מה שכתב, מכותרת מור, שהוא ראש לכל מיני בסמים. מור זה הבוסם הראשי, הפנימי, הכולל. ממנו מתפרטים שם הבסמים? כן, כל פעם שאתה אומר מור, משם זה מתחיל. כל הבוסם מתחיל ממור. בסדר? דעת סלוט, עד השחרית, לכן זה שחרית, זה תפילת שחרית. זה תקין אברהם, כלומר זה אברהם אבינו. אז אברהם זה כמו מור. בסדר? זאת אומרת שזה שורש, כמו אברהם שהוא שורש לאומה הישראלית, מור זה שורש לכל הבשמים. וזה רומז על תפילת שחרית. אז שמן מור הוא בעצם כולל את כל השמנים. בסדר? אז זה רומז על תפילת שחרית שתיקן אברהם שהיה מושרש בחסד. כלומר, כי זה החסד, זה השורש הפנימי ביותר של כולם. נכון. וכן תפילת שחרית, הוא כנגד מידת החסד. כמה זה מור בגמטריה? 240. כלומר, זה או שורש של הקדושה, או עמלק. למה? עמלק. המלאק 240, בספק, זאת אומרת שבמדרגה של מור אתה יכול לגעת או בשורש הבוסם או בספק הכי גדול בחיים. שם המתקיף, המלאק, המלאק מתקיף בשורש, ראשית, גם הוא נקרא ראשית, ראשית גויים המלאק. בסדר? אז צריך להיזהר מאוד מאוד, מאוד מהדבר הזה. לא. דהו מור, הנה, השתך. רואה? דהו מור, הזוהר עונה לך, בגלל ששאלת מהלב. דהו מור, שהוא כנגד בסמים, הנקרא מור. רק כשאנחנו כותבים את זה במחשב, אז הוא לא מבין מה זה מור, הוא חושב שזה מר. אבל יש שם מר. צריך להיזהר או רם או מר. בסדר? שגם כן שורשו בחסד, אז מור אמור להיות... כן, השורש של החסד, בתנאי שאתה מחבר אותו עם האלף, אז הופך להיות אמור. לא, גם את האמר, אם אתה שם לו את הוו, אז אתה מקבל את זה מור. בפני זה יצא לך מר. מה זה המור היום? מה זה המור היום של התריכנה? שרף. שרף. איזה שרף? יש עשרות שרף. תלוי איזה שרף. אורן, ברוש. מרכיבים פה מסרפים? לרזין. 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 מי שספק כמו עושה לספר. למיר. כן? למיר זה הסינפייס. לא, למיר. למיר סינפייס, סיפה לרזין. שי? זה זה בסי. אבל מור זה מיר. אני אגיד לך מה זה. בסדר? אני לא יודע בדברים האלה, אבל יש... אבל שאתה לא מבין יש בשיעור. טוב. אבל אתה לא מביא נשק לשיעור. אוקיי, יש פה מעשים, יש פה הכל. והנה על ידי התפילות מעלים את המלכות מנהי לזעיר אנפין לחגת. עכשיו הוא נכנס פה יותר לפרטים. התפילה בעצם נמצאת בנצח הוד יסוד, כי זה מלכות. מלכות בנויה מנצח הוד ויסוד. זה מעלה אותה לזעיר אנפין. כלומר, לחסד גבורה ותפארת. אז אנחנו עולים במעלות, אנחנו מגלים מדרגות יותר פנימיות של המציאות. וזה שאמר, ועוד יש לדרוש על מה שכתוב, מכותרת מור. מה זה מכותרת?
לא מקוטרת בכף ותו, אלא בקוף ותת. כלומר, לא כתר, כתורת, קשר. הבדל גדול. מקוטרת זה עם קוף ועם תת, זאת אומרת, לא מלשון כתר, אלא מקוטרת מלשון כתורת. כלומר, מקושרת בעברית. מקושרת מור. כי מקושרת, מקוטרת בלשון תרגום, היא כמו מקושרת. והיינו צרור המור, זה צרור. מה זה צרור? זה חיבור בין מדרגות, נכון? צרור המור דודי לי בין שדי ילין וכו'. או בקרמי עין גדי. אחרי זה במקום אחר. אז צרור המור, צרור, מה זה צרור בעברית? קשר, גם כן, נכון? צרור, הוא בנוי מפרטים. צרורה בצרור החיים. זה נקרא צרור המור דודי לי. ודה נצח דסליק לה בימינה, אז הצרור תמיד מגלה נצחיות, כי הוא כל הזמן בקשר מתמיד. מור הוא נצח, אז זה העניין של המור, צרור המור, כלומר מור זה נצח, וספירת הנצח, שתחת החסד, כלומר החסד זה הבעל הבית, ובתוך החסד יש 10 ספירות, אחת מהן זה נצח, והיא נקראת מור. כלומר, אם אתה רוצה להגדיר את מור, זה נצח שבחסד. שצריך להעלות את המלכות מנצח ולצרור ולקשר אותה, כן? לחסד הזה ירנפין שבימים. אתה צריך להחזיר אותה לשורש שלה. כלומר, מה זה התיקון של המור? לחבר אותו לחסדים. אם לא, הוא נופל בגבורות, חבל על הזמן. הדאו דכתיב, זה שכתוב, נעימות בימינך נצח. מתי זה נעים? כלומר, מתי המור נעים? כשהוא הופך לך בחסדים. אם לא, זה אש. פירוש, נעימות הימים, כן הוא, כשמעלים את המלכות מן הנצח, ומה שכתוב אחר כך, ולבונה, מה זה מקוטרת, מור ולבונה. מקושרת, מור ולבונה, דה הוד דה סליקלה. עכשיו, הלבונה זה ההוד. לבונה הוא הוד שתחת הגבורה. כמו שמור זה היה חסד, הנצח שמתחת לחסד, המקבילה לזה זה לבונה, שזה בעצם ההוד שמתחת לגבורה. שצריך גם אותה לעלות. למה זה לבן? מה? למה זה לבן? יפה, כי זה השורש שלה. השורש שלה זה הלובן. כלומר, איפה השורש של הגבורות? בבינה. בבינה, בינה זה אותו דבר, זה לבן. למרות שהגבורות... הבינה היא לבן? כן. למרות שהגבורות הן אדומות. אבל הבינה היא לבנה. זה נקרא לבנון. זה השורש, תיקון. נכון. זה השורש. הרי בבינה אין דינים. הדינים מתעוררים מהבינה. אבל היא בעצמה חסדים. בסדר? אבל ממנה יוצאים הדינים, היא השורש שלהם. לכן היא לבנה, כן. ובתפילה, פתאום הכתורת... פתאום, לא פתאום. פתאום הכתורת? כן. אז כתוב שהמור... כן. זה נמצא בכתר, תפארת, מלכות, יסוד ומלכות. אוקיי. ופה מדבר על ימין ושמאל. נכון, וזה... נכון. זאת אומרת שצריך לדעת... על אילו כתרים אנחנו מדברים, על אילו ספירות אנחנו מדברים. דרך אגב, זה תמיד אותה שאלה שאת שואלת. בצורות אחרות, שמתם? זה כמה שנים כבר. ברוך השם, בסדר. זה בסדר, זה טוב, זה מלמד את כולנו. עכשיו אני מבין למה זה באמת שומר. נכון, צריך לדעת על איזו מדרגה את מדברת ואיפה היא נמצאת. כך באמת. אז עכשיו, למשל, כשאת אומרת שמה שכתוב שזה בכתר, מה למשל בכתר? יפה. אז פה בעצם מה זה אומר? זה אומר שזה בכתר של נצח של חסד. כלומר, פה אנחנו נכנסים ממש לפרטים, זה זכוכית מגדלת כבר. זה כאילו שאנחנו אומרים, אנחנו זורקים ככה מילים לפעמים. יום הכיפורים בבינה. אבל כשאתה נכנס לפנים, בפנים, בפנים, אתה צריך לדעת איזה עולם, איזו ספירה של איזה ספירה, בינה של מי. גם לגבורה יש בינה. וכו'.
ונודע כי הלבונה היא אדומה, הרומזת על הדינים שבהוד. נכון? אבל השורש שלה בבינה. למעלה, בגבורות למעלה. היא כל אבקת רוכל. מי זה אבקת רוכל? מי זה הרוכל פה? מי מוכר? רוכל זה מי שהולך עם העגלה, נכון? הוא מוכר אבקות. היום כבר לא... אבל שם היו כל הזמן, אני מגיע לכפר, איזה רוכל עם העגלה, ומוכר לך כל מיני דברים. זה, אתה רוצה לחיות עד 120 שנים? אז זה מכל אבקת רוכל, יש לו מלא אבקות. כל אבקה היא למשהו. אתה אומר לו, איי, כואב לי הגרון, אומר לך, יש לי אבקה בשבילך, מוציא לך מהמגירה איזה אבקה. אומר, תשים את זה עם שמן זית, ככה, טק, טק שתי טיפות באוזן, אתה עף. זה סוחר סמים. נכון, אותו דבר, סוחר סמים. כן? סמים, תורת, כן, ממש. קשור את הסמים. אז מכל אבקת רוכל, יש לו כל מיני אבקות למיניהם, כן? וכו' וכו'. מור בארמית זה מרי. מרי חואנה. מכל אבקת רוכל. טוב. דה צדיק דה סליק לה בעמודה דה אמצעיתה. אז זה היסוד שהוא צדיק. ונקרא היסוד רוכל, לפי שהוא חוזר ומקשר את כל הספירות. הוא הולך מכפר לכפר עם העגלה שלו, והוא מקשר את כולם. גם הוא מוכר פסמים, אז זה ריח. ריח זה מקשר בין כל האנשים, אז זה היסוד. כן, רוכל המקשר כמה מינים, מיני בסמים. כן, זה בחוץ לארץ כתוב שהכניסות לבתים אסורים, אסורות לרוכלים. כלומר, אסור שהיסוד ייכנס לבתים. זה כתוב בכניסה לבית למטה, interdiction, כן. זאת אומרת שבגן עדן, כמו שיש מלא ריחות? יש מלא ריחות. כל גן עדן זה ריחות. כל גן עדן זה ריחות. ככה יודעים שזה גן עדן. וריח בני. כן, ריח בני כריח שדה, שברכו השם. אדם שיש לו ריח טוב מהגוף שלו, זה גם כן סימן לקדושה. שצריך להעלות את המלכות מהיסוד אל התפארת שבעמוד האמצעי. כלומר, תמיד, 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 הכל עובר דרך האמצע. תמיד העליות שאנחנו מדברים, עולה זה, עולה לזה, והוא עולה לשם, והוא עולה לשם, תמיד צריך לעלות דרך האמצע. דרך המלך, זה נקרא. לא בקיצוניות. אל תלך בכל מיני סמטאות. אם יש לך אפשרות ללכת, למשל, בכביש ראשי, אל תלך מאחורה. תלך בכביש הראשי. בכלל, תתרגל. ולא שמן או מזה. בגלל שהוא מוכר אבקות. אחרי זה את האבקות אפשר לשלב עם שמן. כדי לעשות מזה כל מיני דברים אחרים. אבל האבקה היא השורש, זה האפר. והאבק אישינו. נכון, זה העניין של האבקה. האבקה זה אות ברית קודש, זה ראשי תיבות. אות ברית קודש, אבקה, אבק, אבק. זה הבניין של האבק. אז הוא בדרגה יותר גבוהה. אז הוא במדרגה שורשית יותר. השמן הוא כבר תוצאה של מי? של הצומח. נכון? או של החי. זאת אומרת שהמדרגה הנמוכה ביותר, הדומיננטית ביותר, זה האבק. משם זה הבסיס. יכול להיות שהוא גם... יכולה לשלב בזה מדרגות עליונות. יכול להיות שהוא גם יותר מרוכז? מה? יכול להיות שהאבקה יותר מרוכזת? לא, האבקה לא מרוכזת. היא צריכה משהו שירכז בינה. זה כמו קמח. זה כמו קמח. אם אתה לא שם מים, אתה לא יכול ללוש. אז אתה צריך להכניס נקודה של שמן בתוך האבקה. ככה עושים צבעים. היום אנחנו קונים צבעים בטיובות. נכון? אבל זה לא נכון. הצבעים האמיתיים זה אבקות. אני התחלתי לצייר עם אבקות. הייתי קונה אבקות. והייתי שם שמן, נקודות של שמן, אינטרפנטין, הכל הייתי עושה איזה, כמו בית מרקחת. הייתי מוצא איזה צבע ומתחיל לצייר. שנים היה לוקח לי עד שאני מוצא גוון כזה, גוון אחר. היום מוכרים לך הכל כבר מן הבעל היד. אבל זה צריך לדעת שככה היו עושים. אין לך ציור של רמברנט שהוא יוצא מטיובה. כל הציורים הגדולים שהיו לפני 400-500 שנים, זה רק אבקות. עכשיו, מאיפה לקוח האבק הזה? האבקה הזאת, מהאדמה, צמחים, אדמה,
כל מיני חולות, כל מיני מקומות בעולם, כן? זה מוציא כל מיני דברים, אז יש לך צבעים בכל היקום מלא צבעים. קונחיות. נכון. לא סתם בפרקי אבות כתוב, ומתאבק ברגליהם של... אבק רגליהם. אבק רגליהם. כן. זה העניין של הצדיקים. כלומר, במקום שהם משאירים באבק של הרגליים שלהם, יש קדושה. דרך אגב, בשיעור של שבת, בעזרת השם, אם נגיע בכלל, שיעור ארוך מאוד, אני לא יודע כמה. תתחיל מוקדם אותה. שיעור של לפחות 3-4 שעות. אבל אין לנו זמן, אנחנו קוראים ככה. אנשים יוצאים מהשיעורים לפעמים בהרגשה של חוסר סיפוק. מה אני אעשה? כן. אז השבוע התקשרו אליי ואמרו לי ושלחו לי אס-אמסים. כן, שהשיעור פתאום, זה בגלל השיעור שנגמר ככה באמצע. אתה זוכר שאמרת לי עוד 4 דקות בשבת. אתה עד הייתי או לא? אני מכה על חטא. לא, זה לא אתה. מה? אתה קשר אליך. אני יודע. אתה לא המצאת את תפילת המנחה. לא, אבל אני עוד 2 דקות. בסדר, לא חשוב. אתה אמרת, מה עשית שם? אתה רק פשוט אמרת לי. אמרתי, כן. השליח. זה לא את... לא, אבל זה היה... קיצור, בוא תפסיק לי את הסטופר של השיעור. לא, אבל אם אין סטופר, אז אין מנחה, זה בלגן. זה בלגן, אבל... זה לא פשוט. מה שאנשים לא מבינים, זה שאני לא בא לתת שיעור, כאילו איזה שיעור. השיעורים זה... מה שלוקחים, לוקחים, זהו. בדיוק. אי אפשר לסיים שיעור, לא מסיימים שיעור, אף פעם לא מסיימים שיעור. גם פה אנחנו לא מסיימים, אנחנו פה... זה שיעור, שיעור זה מידה. שמה שיכולתי לטעום היום. שיעור. שבת שלום. שבת שלום. למה דיברתם על מידה?